יהיה כל נחת רוח ליוצרנו, אמן, כן, יהי רצון. ברשות מוריי ורבותיי, ציבור הקדוש וקהל המאזינים גם ושאיתנו, שנכנסים לשיעור בכל מקום בארץ ובתפוצות, ישלם השם בעולם שכרם הטוב ומיטב לאריכות ימים, שנים רבות, נעימות וטובות, בריאות, שמחה ונחת, אמן, כן יהי רצון. נמשיך נקודה שפתחנו יום חמישי. שבוע שעבר, יום שני, שלישי, רביעי, בשלוש שיעורים שהיו בארץ, זכינו על הסדר ללמוד רצף של תורה נון, של תיקון היסוד בתפילה, שעיקר הכוח להתפלל הוא על ידי שלמות של הקדושה הזאת. יום חמישי התחלנו תורה נון א', שהשקר מזיק לעיניים, פירקנו הרבה הרבה פלחים, בסייעת דשמיים גם בנפש האדם, והיום אנחנו נמשיך את ההמשך של הדבר הזה. אז תקציר מה שלמדנו כדי שניכנס לעובי הקורה, כי השקר מזיק לעיניים בגשמיות וברוחניות. בחינת משקרות עיניים. וראה מהפסוק שהעיניים משקרות, כמו אם העיניים נוהגות בקדושה, אז אין בהם שקר, זה אמת. אבל שלא נוהגים בקדושה, זה גורם, השקר הזה גורם שהעיניים חס ושלום ניזוקות. שקצת לומד יותר בעומק בזוהר, בהדרה, מבין שככל שאדם יותר נקי וטהור בקדושת העיניים, גם ההשגחה עליו עם העין העליונה, שורש העין הטובה, שהיא שורש כל הטובות שביקום. ושאדם מאבד את החלק הזה חס ושלום, כלומר שהוא לא נוהג בקדושה די הצורך בשמירת העיניים, הוא לא נמנע מלהסתכל במקומות מיותרים ואפלים ואסורים, אז חס ושלום יש מקום שאפשר לשרות עליו כל מיני כוחות לא טובים מבחינה של עיניים לא טובות. לצד שיש עין טובה שמשם נמשך כל השפע טובה וברכה לעולם, יש גם חס ושלום מקור של עין רעה שמשם נמשכים כל מיני עיניים רעות לעולם. למעשה מה שהחידה הביא, זכותה הגן עלינו 24 סוגים שעיניים רעות, מקורם למעשה בהידרה, בזוהר. כשאדם נוהג בקדושה, אז העין שלו ניזונת מהעין העליונה, זה נקרא עינה פקיחה דאריך, דתיר תדיר ולנעים. מי שזוכר שמשפיעים עליו משם, יש לו הגנה מיוחדת מאוד. לצד שיש עין שחס ושלום רעה, כלומר שאיפה שמסתכלת ניזוק, יש עין טובה שאיפה שמסתכלת מתברך. בבחינה של נאמר אצל רות, עינייך בשדה אשר יקצרון. אומר אבא הקדוש רבי יוראי מיכאל זכות הגן עלינו, שהיה בועז מגיע לשדה שלו, הוא שם 200-300 עובדים צריכים לעבוד בקציר, תקופת הקציר זה בסיוון, ואז בעוד הוא יודע שהם צריכים למשל להתקדם 400-500 מטר, ואחרי 6 שעות התקדמו 10 מטר. במה עשיתם? למה לא התקדמתי לפחות 200-300 מטר, חצי מספיק היומי? הוא אומר, למה אתה מדבר? רצינו 300 מסעיות. איזה 300? אתם שוחקים עליי? והוא מסתכל לראש, הם צודקים. אלא מה? בוא, אנחנו לא יודעים להסביר, אבל מיום שבאה הבחורה הזאת לכאן, והיא מסתכלת בשדה, אנחנו מוצאים בלי סוף כמות של סחורה, וכאילו עומדים במקום. שהוא בדק את זרה שיש לה עין טובה. שיש לה עין מאוד מאוד קדושה. ושמורה מאוד. והואיל והיא שמורה מאוד, אז איפה שמסתכלת, מתברך. אומר לה, עינייך בשדה אשר יקצרון. זה ההפך מה שכתב שולחן ערוך. מרן בשולחן ערוך של משפט הביא, שאסור לאדם להסתכל בשדה חברו בשעה שעומדת בכמותיה. זה נקרא זק ראייה. בגמרא בבא קמא דנו, זק ראייה שמי זק, או לאו שמי זק. יש כאן סכנה בראייה. אז במה זה תלוי? זה תלוי בקדושת העיניים. והקדושה של העיניים במה הן תלויות?
אז כיוון שנמצא שעיניים משקרות אותו שנעשים כאות על ידי דבר גדול, מרות שהוא קטן ועל אחד שהוא שניים, זה מה שנקרא מספר מינוס או צילינדר בפן הגשמי, זה שהשקר מזיק לעיניים בגשמיות. כאן מיד הרב ייגע מי הגורם ואיך נגרם הדבר ומה הרפואה גם. כי העיניים נעשות כאות מן הדמעות, כמו שאמרו בשבת קופנון א', על פסוק ושבו יביאים אחר הגשם. מה תפקיד הדמעות? למה יש דמעות? מה המקור שלהם? כשבוכים נחלשת הראייה. קצת לא נורא. הרבה מדי זה מסוכן. הגמרא שם מספרת שאישה אחת הייתה בשכונה של רבן גמליאל. לא עלינו, לא על אף אחד מעם ישראל, שיקלה בן. ולא יכולה להשלים עם זה. הייתה בוכה יום ולילה. אז בהתחלה זה נורמלי. 3, 7 לבכי וכו'. אבל הייתה בלי הפסקה. בוכה עד שבא רבן גמליאל, אמר לה זה מסוכן. אמר לה זה מאוד מסוכן הקטע הזה. כי הנקודה של הבכי בלי הפסקה עלול לגרום לדברים לא טובים. והיא לא הקשיבה. וזהיר אותה עוד פעם ועוד פעם, עד שבסוף שיקלה עוד אחד. כלומר, הבכי גרם למיטה של השני. וככה תוך כמה שנים, היא לא הפסיקה מהבכי עד שאיבדה כל הילדים שלה. לא נשאר אף אחד. תראו שהבכי מסוכן מאוד. אני חושב שזה בהגזמה. בטעם הטוב, יש לו מעלות ויש לו חסרונות ותלוי מאיפה הוא נובע. פעמים, מי שילמד בזוהר הקדוש, יראה בהרבה מאמרים בזוהר הקדוש, יראה ביטויים כמו בחר רבי שמעון, בחר רבי יצחק, בחר רבי אלעזר, מה עניין הבכי הזה? למה עניין של הבכי הזה? מה התועלת יש בבכי הזה? למה באמצע שיעור לבכות? עכשיו למד איזה סודות התורה, עניין בקבלה עמוק, למה צריך לבכות? פעמים אומר רבי מלובביץ' שבכי הוא ביטוי של גילוי אור גדול שאין כלים להכיל אותו. למשל, בגמרא אמרו אצל אישה, דמעתה מצויה. למה דמעתה מצויה? במה אישה שונה מאישה דמעה שלה מצויה? אישה שונה בכך שהכלים שלה יותר מצומצמים. זה הרבה דברים, כלים של הצרים מאכיל, שהכלי צר מאכיל יבוא ידי ביטוי בדמעות. ודמעות ממה הם נעשו? נעשות ממותרי המראה השחורה. תפתחו בספר הנפלא חלב הארץ, חלק שלישי, שם הסברנו איך כל הרפואות נמשכות ממידת השמחה. איך בפועל קורה רפואה על ידי השמחה. ושם הסברנו שיש 4 עולמות. עולם האצילות, עולם הבריאה, יצירה ועשייה. עולם האצילות נמשך מאות יוד של שם הוויה ברוך הוא ושם אב. עולם הבריאה מאות ה' ראשונה ושם סג, עולם היצירה מאות ו' ושם מה. ועולם העשייה נחלק לשתיים. תי ספירות עליונות, כלומר הרחבה, הדחגת, חוכמה בין הדעת, חסד גבורה, תפארת נצח עוד יסוד. תי ספירות, זה נקרא עשייה רוחני, ומידת המלכות, זה למעשה עשייה גשמי, זה העולם שלנו, ומהמותרות, מותרות זה פסולת, של המלאכים, שמשרתים בעשייה, לכל עולם יש את המלאכים של אותו עולם, נעשה למעשה העולם הזה, ונעשים 4 מראות. מראה אדומה, מראה ירוקה, מראה שחורה, מראה לבנה. 4 מראות האלו, הם נקודה חשובה מאוד, מאוד בקיום האדם, שם שורש כמעט כל המידות הטובות והרעות. ואתן דוגמאות לכך. בכל אדם, יש כל 4 מורות האלו, ולכל אדם יש כמה חלקים שמתחדשים בעניינים האלו. 4 מורות הן ניזונות מ4 יסודות, נמשכות מ4 יסודות, אש, רוח, מים, עפר. יסוד האש, תקשיבו טוב, זה שורש החום של האדם.
יסוד הרוח זה החמצן, המים זה נוזל, והאפר זה בשר, עצמות וכו'. לא רק הגוף ניזון מהם, גם חלקים חשובים בנפש. למשל, יסוד האש, לכל אחד מארבע יסודות, וזה נמשך משם לארבע מורות, יש לו שורש גשמי ורוחני, ויש לו חיובי ויש לילי. בואו ניגע בנקודות. למשל, יסוד האש זה שורש ההתלהבות. אדם קם בבוקר בחשק, בשמחה, בהתלהבות, במרץ, לתורה, לתפילה, לקדושה, לעבודה שלו, לפרנסה שלו. המרץ הזה זה עם יסוד האש. להבדיל את זה אדם אדיש למשל, יסוד האש במידה מסוימת נפגע. אז גם שתראה דבר שאמור להדליק אותו, להדליק אותו, הוא נשאר אדיש. הוא נשאר כפו על המקום שלו. הוא יראה אוכל, לא משפיע עליו. הוא יראה כסף, לא משפיע עליו. זה סוג של אדישות, זה פגם. שיסוד האש טוב, שעובד נכון, אדם יכול להגיע למדרגות נפלאות מאוד. מה זה כעס? זה השלילי של האש. שאדם לא הוציא את המרץ של יסוד האש על ידי התלהבות בתורה, התלהבות בתפילה, התלהבות במצוות, אז הוא כונס הרבה חום, צריך להתפוצץ בסוף. בסוף זה מתפוצץ, איפה זה מתפוצץ? זה מתפוצץ במקומות לא טובים. וזה הפן השלילי של יסוד האש. עכשיו, כל מראה יש לה חשיבות גדולה והשלכות להרבה עניינים. למשל, אדם שיושב בשיעור וקולט כל מה שהוא לומד. זו תוצאה של מראה אדומה חזקה. מראה אדומה, כמו שאנחנו יודעים, חוק פשוט בפיזיקה, טבע החום לפשט, טבע הקור לקווצין עכשיו מאוד קר, נגיד 10 מעלות. מה מאפיין? כולם יושבים עם מעילים, קר, כי באמת קר. מה קורה בקיץ שחם? שמתערבים. דוד מקורבל במעיל, מה זה מקורבל? מקובץ, כי טבע הקור לקווץ. הקור, השורש שלו במראה הירוקה. החום, השורש שלו במראה אדומה. כשאתה רואה אדם שקולט מהר, סימן שמראה אדומה שלו פתוחה, חזקה. לכן, הכלים שלו פתוחים, מכיל, קולט מהר. אדם לא קולט, סבל מחוסר ריכוז. ומחוסר ריכוז משווע. זה לא שהוא סתום, יכול להיות שהוא נולד כישרוני מאוד. אבל נסתם לו מעיין, למה נסתם? עבר איזה שוק, איזה טראומה, איזה בהלה גדולה, הפנים איזשהו מתח. שמאוד מאוד נגע לו, זה חרדה שמאוד נגע לו, וזה גרם לכך, לקיבוץ של המראה האדומה, מהאדום הפך להיות ירוק. אותו דבר, שורש הזיכרון או השכחה, זה תלוי בשחור ולבן. מראה שחורה, מראה לבנה. האדום והירוק זה החום והקור, הלבן והשחור זה הלך והיבש. שורש הלך הוא שורש השכחה, שורש היבש הוא שורש הזיכרון. ותן דוגמה לכך. אם אני עכשיו אקח אבן, נזרוק לשלולית גדולה של מים. אז ברגע הראשון, בשנייה הראשונה מה יקרה? גומות גומות על השלולית. ואחרי 3-4 שניות האבן תשקע בתוך השלולית. ומה יקרה? המים יחזרו למצב תקין רגיל. איפה הגומות שהיו? נעלמו. אבל אם אנחנו נזרוק את האבן הזאת, אבן הגדולה הזאת, לאיזה מקום גדול של טיט למשל, שהוא קצת סמיך, קצת ככה ככה, נוצרה גומה, הגומה תישאר גומה. עד שהבטון הזה יתייבש, נקבע הגומה, נקבע צורה. אז זה בדיוק הנקודה. אותו דבר גם בנפש של האדם. מראה שחורה, אם היא במינון הנכון, זה מאוד טוב. הרבה זה מאוד מסוכן. שזה הרבה, אז יבוא ידי ביטוי לדיכאון ולבעיות נפשיות ולמחלות, מקומות לא טובים.
אבל במינון הנכון קצת, זה מאוד טוב, למה? זה מורה רצינות. עכשיו יש לך שם מיליון שקל להשקיע בעסק. אתה הולך לשבת עם כמה אנשי עסקים, לשמוע כמה הצעות. תשב עם האדם, תקבל כל המלצות הכי טובות עליו, אבל מי צריך את הפגישה, עצוב הפגישה, הוא רק מתלוצץ. על דעת. אתה תפקיד בידיים שלו? אתה לא תפקיד בידיים שלו 10 שקל. למה? נראה לך פזיז. אתה לא תרגיש בטוח לפקיד בידיים שלו. אבל תשב עם אדם עם פנים רציניות, עם כובד ראש, מיושב, לא ילד. תגיד, שמע, זה מדבר על העניין. ההיגהר נותן למה שהוא נותן. אתה תשקיע מיליון ועוד מיליון גם. למה? כי זה טבע של העולם. קצת מראה שחורה במינון הנכון זה רצינות. זה בריא מאוד, זה חובה אפילו. שנהיה הרבה זה מסוכן. ממה נעשה מראה שחורה הרבה? ולמה? צריך לגוע בזה מיד. הדמעות ממה הן נובעות? בפן השלילי ממותרות של המראה השחורה. שהטבע דוחה אותם לחוץ דרך העיניים. היום שהדמעות באות מחמת מראה שחורה וייאוש, זה מאפיין אנשים שחיים בתסכול גדול. תחילת העניין, שהם לא יודעים להכיל את עצמם. למה הם לא יודעים להכיל את עצמם? או בשביל ריבוי הפגמים, כגון פגם הברית, שלא זהירים בקדושת הברית, בעזרה לבטלה, וכל מיני הבנות כאלו, או שנכנסים למקומות אפלים, שמסתכלים בעיניים במקומות אפלים, ודברים שמיד מאפילים על הנפש, מיד. מכניסים הנשמה לכמו בצוהר. וההפעלה הזאת מתסכלת מאוד את הנפש. במקום לפעול מתוך שמחה, הוא מתחיל מתוך נקודה של ייאוש עמוק. ומתוך זה מתעורר כעס. הואיל ואדם לא מכיל את עצמו, הוא גם לא מכיל את הסביבה שלו. בדרך כלל אנשים כאלו אף פעם אין שלום בית. גם אם יש שלום בית זה רגעי. זה הרעי. למה? כי אין להם יישוב דעת עם עצמם. הם לא מסוגלים להכיל את עצמם. הם חיים בתסכול פנימי. אין מי שסובל יותר מאשר החוטא בעצמו. וכל מה שהוא לא יעשה, הוא נמצא באפלה. הדרך רגזן לא עלתה בידו, אלא רגזנותו. וכשאדם נוהג בקדושה, והוא זוכה להיות טהור מבפנים, הנקודה הפנימית שלו, שם הוא זוכה להגיע לנקודה מאוד מאוד נפלאה, וגבוהה מאוד של קדושה וטהרה. כל למשל אדם שישב בשיעור שעה, שעתיים, שלוש, שיעור תורה, יוצא שמח, זורח כמו שמש. מה קרה? הרווחת מיליון דולר? מה קרה? הוא יגיד לך הרבה יותר. למה? כי זה רפואה לנפש. זה מרפא אותה מדיכאון העמוק שצברה בתוך עסקי החומר. יש לנו לזכור שהנשמה השתלשלה ממקום רוחני, גבוה, ומאוד מאוד מאוד גבוה, ומאוד עמוק. וכל מה שהיא חיה כאן, זה במגמה להגיע לשלמות של קרבת השם. לסגל לעצמה תורה ומצוות ומעשים טובים, וכהנה וכהנה. כשאדם לא זוכה לעשות את זה, הוא נמצא בתסכול. לכן אין מי שיכול לעזור לאדם באמת, יותר מאשר הוא בעצמו. אם הוא משקר את עצמו, הוא יתלה בגלל שהאישה ככה, והוא אמר ככה, והבוס ככה. אבל זה נקרא סיפורי פוגי. זה בובקס. זה לא כלום. באמת, באמת, הוא היחידי שיכול לעזור לעצמו. ואיך הוא יעזור לעצמו? על ידי שיתנקה ויתאר מכל רבב שחט. ושם שאדם בוכה מתוך נקודת הייאוש והקושי, אז זה בכי שיכול להזיק. אלא אם כן, הבכי הוא לקדוש ברוך הוא. בכי בתפילה,
אם אדם בוכה לקדוש ברוך הוא בעת תפילתו, הבכי הזה מחבס, מנקה ומטהר את העיניים, ואדם הופך להיות בריאה חדשה. ואני מילא שיפרש שיחתו לפני השם, לא במחשבה, אלא ידבר. כשאדם מדבר עם השם, הדיבור מוציא את כל מה שהוא בלע. חיל בלע ויקיינו. אם אדם חושב, ההתבוננות מעמיקה יותר. אבל כשאדם מפרש שיחתו, הוא מנקה יותר. רבי נחמן במקום אחר כותב שאדם חוטא פעם, פעמיים ושלוש ויותר, אז נגרם שהאבונות האלו נרשמים ונחקקים על העצמות. פעם ראשונה, כמו שתכתוב על נגיד על הזכיר, פעם שנייה, כך מסמר, תחזור עליו. פעם שלישית, רביעית, כבר זה נהיה חורץ בתוך הקיר. חקוק, אותו דבר גם האבון. אם ילד ייקח עכשיו טוש ויקשקש על הקיר, אפשר אם זה חומר ניקיון לנקות, אם לא, אז מקסימום גלגלת של צבע, כמה דקות והכל בסדר. אבל אם יחרוט את זה עם מסמר ויחזור על זה עוד פעם ועוד פעם, אז כבר טוש, אז חומר ניקיון לא יעזוב, גם גלגלת של צבע לא תעזור, צריך לעשות תיקונים ושפחתל, זה כבר מהלך אחר יותר עמוק. אותו דבר גם שרוצים לנקות את הנפש מתחלוי האבון. וזה העניין של וידוי בפני תמיד חכם, שאדם, הוידוי בפה, הדיבור, מוציא את מה שחקוק בעצמות. והרב ממשיך והמרה השחורה היא שואבת מאחירת הדמים. מרה השחורה, כמו שאמרנו, בחלק המינימלי הנכון לרצינות, זה בריא מאוד. הכלל הוא, אומר רבה הקדוש רבי יוראי מיכאל, זכות להגן עלינו, כל דבר במינון הנכון הוא טוב. תגיד, מלח לא בריא, סוכר לא בריא, זה לא בריא. הכל נכון במינון הנכון. קצת מלח זה מצוין. קצת סוכר זה מצוין, חובה. אדם בלי סוכר לא יכול לחיות. חלילה נפילת סוכר זה סכנת חיים. כי אדם חייב לזה. השאלה כמה, מה הכמות? שאלת השאלות, מה הכמות? בכן, זה הדרך. גם אמרה השחורה שזה קצת, זה מאוד טוב, זה רצינות. אישה מדברת עם בעלה, אתה ראש מבין עניין, וברוך השם מרוכז ומחזיק את הראש, והיא שמחה ומכיל אותה. ושתיהם שמחים, זה מצוין. אבל אם היה לו רק מראה לבנה, רק כל השיחה רק קל דעת ולהיצלמות, מכל מילה מתלוצץ. אתה רואה, דם הזה, אתה לא יכול לסמוך עליו. כי קצת זה מאוד טוב. הרבה זה מסוכן. ממה נעשה הרבה מרה שחורה? מאחירת הדמים. מה זה אחירת הדמים? הסברנו יום חמישי שזה ענווה מכמה מצבים. רבי נתן כותב בספר לחם הפנים שאחירת הדמים נעשה מאכילה לא בקדושה. אחד משלושה אפשרויות באכילה, או שהוא אוכל לא בקדושה הכוונה, או שאוכל לא כשר. זה אפשרות אחת. או לא בדרך ארץ, או מתוך תאווה קשה. שלושתם יאפילו. עולם סוגים שונים של ההפעלה, ולעולם אדם יראה כל דבר של חומר, קרי אוכל, אישה, או כל דבר אחר שאדם יפעל בו מתוך תאווה, הסימן שיהיה לו מחר, שסוג של אטימות תלווה אותו כל היום. בשתי לילות הגיע הזמן של מצווה, בשתי הבתים עשו כל דקדוקי הלכה, באחד כל מה שפעלו זה בגלל שכך ציווה השם, ואחד פעלו מתוך תאווה. עשו אותו דבר. זה שפעלו מתוך תאווה, למחרת יש סתימת המוחין לבעל כל היום. 40%, 50%, 70%. וזה שפעל השם שמיים, יהיה לו מוכין בהירין ובוהה כל היום. לכאורה למה? תמיד שאדם יגרר אחרי חומר,
משמעות זה יהיה אחירת הדמים. או בחסד לאלפים כתב, אדם שמחילה מתאפק, מונע יציאה של הפסולת בזמן. זה גם לא טוב. ברגע שיש לאדם מתאורות שצריך לנקבה, צריך מיד לפנות. למה? כי זה חלק של הקליפה. כי כל מאחר שנכנס לגוף עובר בירור על גבי בירור, והמאכל מתעכל, והמאכל עובר 5 שלבים בעיכול. החלק הכי זך יעלה למוח, מספר 2 ללב, וכן ירד וילך וירד. החלק החמישי שהוא הכי פחות זך ייכנס לכבד, וכל זה יהפוך להיות במסננת של אדם, כבד לסוג מסננת של אדם, עובר איזשהו תהליך, וכן שאדם ישן, מה קורה שאדם ישן בלילה? הכבד מסנן את כל הדם, זרימת הדם. לכן, תראו בחלב הארץ חלק ראשון, פרק א', ענף ה', שהבאנו שמה דברי הגמרא במסכת גיטין, הגמרא שאומרת 5 קרובים למיטה יותר מלחיים. 5 דברים אם אדם יעשה אותם, הוא מסכן את החיים שלו, הוא יותר קרוב למות מלחיות. למשל, ישן ועמד. ישן על המיטה, פתאום ברגע בשנייה מזנק וקופץ לעמוד. למה זה מאוד מסוכן? כי בשעה שאדם ישן, שוכב, ואדם ישן, הכבד נכנס לפעולה, ומכניס את כל הגוף לסירקולציה. את כל זרימת, מערכות זרימת הדם, מעביר אותו סינון. לכן טוב שאדם יקבע שעות קבועות לשינה. לא הרבה, אבל קבוע. בלילה או ביום, אם זה ביום, נגיד אחרי שחרית, ב-9, ב-10, גם אפשר, אבל שיחשיך את החדר, שישן בחושך. בשביל לא לפגוע במערכת האדרנלין ובעוד חלקים אחרים, זה לא נוגע עכשיו. ושאדם ייקח את זה נכון, הוא ישכיל מאוד. עכשיו, מה קורה שאדם קופץ מיד? כשאדם רגיל שישן, אז כבד מסנן את כל אדם, אדם מתעורר, מתמתח. מה זה המתיחה הזאת שמתמתח? הכבד סוחט את אדם במתיחה הזאת, ואז שולח אותו למוח, ללב, לאיברים, מהראש עד הרגליים. ולכן חשוב מאוד שזה כמעט תהיה בשלבים. שם כתבנו, שמדמור הזקן בשולחן ערוך הרב, בתניה, ובעוד ספרים, כדי זמן אמירת, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך. אדם מתיישב, ואחר כך יעמוד. בחסידות מבואר שברגע שהוא מתיישב ועוד הרגליים על המיטה, ייטול ידיים ואז יקום. מי שנוטל ידיים אז ועוד הרגליים על המיטה, ועוד לא נוגע רגליים ברצפה, זה מועיל לו מאוד, מאוד מאוד מועיל, ומביא את האדם לנקות ממנו, את הזוהמה של יצר רע. הרבה חלקים שנפש הבהמית נפרדים מעליו, בעצם ההקפדה הפשוטה הזאת. בניסיון מוכיח, אצל בני אדם, גברים או נשים, ילדים או זקנים או נערים, זה לא אותו אדם ולא אותו יום שהוא הקפיד לא להוריד רגליים לפני נטילה, ליום שהוא לא הקפיד. ובזה כדאי מאוד להיזהר, ואף פעם לא להפסיד את זה. אפילו שלא משנה איפה אדם נפל, הפינות הקטנות האלו תמיד יתפס בקרנות המזבח. שיהיה לו פתח לתשובה ולטהרה ולתיקון הנפש. כשאדם קופץ מיד, עלול לעבור לפעמים להתעלף, או אפילו אירוע מוחי, או דברים מסוכנים מאוד. למה? כי אדם לא עבר נכון בצורה מוסתת לראש ולאיברים, זה נהיה מסוכן. מה קורה עם הסוג השישי? אז 5 סוגים התפרק בחלקים במוח, בלב, בשאר איברים פנימיים עד הכבד. כל מה שמתחת זה, זה פסולת. יש התעוררות שכוח הדוחה ברגע שהוא מתעורר, זה חלק של הקליפה, צריך מיד לפנות. פלא יועץ כותב, בחסד לאלפים, בנזר פפו, העתיק אותו במשחה, העתיק אותו הרבה בספרים, שמי שמונע מעצמו הדבר הזה, מונע ממנו טהרת המחשבה. מה הקשר בין טהרת המחשבה לזה שהוא משהה את נקביו? למה זה שהוא לא הולך להתפנות בזמן, זה גורם
להפך מתארת המחשבה. מבאר אבא אהוב רבי יורם מיכאל לזכותי הגן עלינו, שאדם לא נזהר בזה, עולה השנים שרוחים ממערכת העיכול למוח. כמו להבדיל דרך משל שבר הענן, אתה נסע בשתיים בלילה בכביש, פתאום יש איזה ערפל כבד. גם היית על 140, אתה יורד ל-20 כמש, תרצה או לא תרצה, כי אתה לא רוצה להיכנס באף דבר. אדם עושה אורות ערפל, עושה כל מיני סגולות, רק לעבור את השבר הענן הזה, כי זה מאוד מסוכן. ככה קורה לאנשים במוח שלהם. וזה תורה שלמה ברבי נתן. וזה נקרא חירות הדמים. כשאדם אוכל מתוך תאווה, אותה אכילה יוצר במקום דם זך, דם אחור. אבל אם יישב רגע מתון, רגע עוד דקה, עוד שתיים, עוד חמש דקות, לא יקרה כלום. עכשיו רגע, מה מברכים על זה? זה מזונות, זה עץ, זה אדמה, זה שהכל. זה נטילת ידיים. זה על נטילת ידיים, המוציא לכם מן הארץ, פקת המזון. חשב את הברכות. יאכל בדרך ארץ, כף אחרי כף, ביס אחרי ביס, עם הבדלה קטנה ביניהם. ובדרך ארץ על שולחן, פעולה פשוטה של דרך ארץ, תזכך הדמים. ואז יכול גם להביא אותו לאט לאט, להיות זך ונקי וטהור, שלאט לאט יוכשר גם להשגה. ופעמים גם, אחירת דמים יבוא על ידי שקר. ולמה אדם נופל לשקר? אז גם זה נראה מיד בסמוך ברבי נחמן, שהעניין של השקר זה גם פגם. מישהו רגיל לראות בזוהר הקדוש, הוא יראה דבר מפליא מאוד, שהזוהר לא אומר פגם הברית, ואומן דמשקר באות קיים הקדישה. שהוא משקר באות הקדוש. מצד שני, התיקון זה אמת. ו... ואחירת הדמים הוא על ידי השקר, כי אי אפשר לדבר שקר עד שיאחיר את דמיו. ולכן שאדם נזהיר שהאכילה שלו בקדושה, בברכות הנינין בכוונה, זה גורם לזכך את הנפש מאוד, וזה גורם לאדם לטהרה גדולה. רבנו ארי אמר לרבנו מערכו, שלושה דברים שזיכו אותו להגיע לכל המדרגות העליונות שלו, עד רוח הקודש וכמעט מדרגות הנבואה ולמעלה, זה אחד מהם שהיה זהיר בברכות הנינין בכוונה. יש נקודה עמוקה שהביא רוחיים הקדוש. באמת יש למקורות רבים בקבלה. פעמים תמצא אדם שליבו טהור מאוד להשם. תשמע, אדם מיוחד. כל כולו מצוות ותורה ועשייה וחסדים, והלב שלו פתוח. מה שנקרא ליבו רחב כעולם להיטיב. ממש טוב, טוב, טוב. איזה בחור צעיר. תמצא אותו לומד תורה בשמחה ובשקידה ובקדושה ומצליח ומתעלה. ובלי עין הרע אוהבים אותו בישיבה. ואיפה שהוא מתעלה מאוד מאוד מאוד. אתה יודע שאתה מסתכל עליו, אתה אומר בן פורת יוסף, מחלקו יהיה חלקנו, מגורלו יגורלנו. אתה אומר, שמע, ממשיך ככה 20 שנה, יהיה גדול הדור. פתאום יום אחד אתה מוצא אותו, התהפך לקצה אחר לגמרי. לעומת כמה היה קרוב, כמה התרחק, כמה היה לי בו פתוח, כמה נסתם, כמה גדל, כמה נהיה הפוך על הפוך, ואתה שואל, איך יכול להיות? ומי גרם לזה? ולמה? ומה התיקון שלו? אומר אור החיים הקדוש, זה שמעתי לפני המון שנים, למדתי את זה עם אבא, 30 שנה אולי. ואומר שם סוד גדול מאוד, וזה קשור לאכילה, וזה קשור גם לכל הנושא של השיעור כאן. ידוע שהעולם הזה בנוי מדעת חם, דומם, צומח, חי, מדבר. בכל חלק בדעת חם, מדבר זה אדם, חי זה כל עולם החי, צומח, כל תורת הזואולוגיה, ואפר זה דומם, זה כל יסוד האפר, דומם. כל העולם בנוי מארבע יסודות האלו. ובכל אחד מהם, כדי להתקיים, יש גוף ויש נשמה. צורך העניין, תראו. אני מחזיק כוס. כולם רואים כוס, וכולם רואים שיש שם תה.
מי מקיים את הכוס הזאת? אז יש כאן גוף, זה הכוס עצמה. ויש ניצוץ אלוקי, זה נשמה שמגולגלת בכוס. הכוס זה דומם. זכוכית, זכוכית זה אפר. זכוכית מקורה מן האפר. זה נשמה שהתגלגלה הרבה פעמים כאדם, ולא הצליחה לתקן, וירדה לחי, בהתחלה בדג, ולא הצליחה לתקן. דג, אספתו מתירתו, לא צריך שחיטה. אחר כך הוא לא הצליח לתקן כדג, בערכים אחרים, ירד לעוף, לשחיטה של רוב אחד, גם לא תיקן, לבהמה, בהמה דקה, כבס, רוב שניים, לא תיקן, בהמה גסה, לא תיקן עוד כמה ממדים, לא תיקן, ירד למקום המתחת, לצומח, עלה של עץ, פרי, לכן סתם אסור לקטוף עלה. אתה גנן, אתה עושה גינות, זה טוב, אתה עושה גיזום, זה בסדר. קח איזה הדסים, זה משהו, כמו שהדס שאתם מברכים עליו עצה בסמים, תברך בורא עצה בסמים. על גזם, למה? אם יש שם, אם אין ריח, אז לא. אתרסה למשל, אז כל אחד יברך הריח שלו. או ריחן. אם זה נענה, זה יסבה בסמים. מה שעצה הוא יסבה. ולמה? לתקן הנשמות האלו, לעלות אותם, לעשות חסד. לעשות חסד של אמת עם אותם נשמות. בפעמים שהאדם הזה לא עשה התיקון הזה, רק אכל בבלעתה, ודאי שלא תיקן הנשמה הזאת בברכות הנהנין, אפילו הוריד אותה למטה. תארו לעצמכם, אני אביא לכם מצב. זה אמיתי ביותר, כל מה אני אומר לכם מדויק להפליא. אדם חי כאן 70-80 שנה, כבר הרבה פעמים הוא היה כאן, הוא נראה גוף אחר. אבל אותה נשמה חזרה 7, 8, 10, 12 פעמים, והוא שלא השלים. החליטו שמורידים אותו קומה. והוא ירד לכאן עוד פעם. אבל פעם הוא ברפת. מזל שהעין לא רואה את מה שהיא יכולה לראות. אם אדם היה רואה ראייה אמיתית, וואו. וואו. אחד מההבדלים שיהיה בין היום לימות המשיח, זה בסוג הראייה. היום, תראו, אני מחזיק את הכוס, שוב, כולם רואים כוס, וכולם יודעים שיש ניצוץ קדוש שמקיים את הכוס. וכולם גם מבינים מה שכתב בספר יצירה, שברגע שיבוא צדיק שמבין ברעלה שערים וחילופיהן, יחליט הגיע הזמן לשאוף את הניצוץ לכוס. בלי לעשות שום דבר, הוא רק ישב לתת הניצוץ, כלומר, יתקן את הנשמה שמגולגלת, פתאום תראה הכוס מתפוצצת, חוזרת להיות אפר, אבקה. דו, נגמר התיקון שלה. כי כל דבר עתיד לשוב לשורש שלו. היום מה אנחנו רואים את הכוס, יודעים שיש ניצוץ. אחרי שנזכה לראות בקרוב במהרה בימינו משיח צדקנו בעיני בשר, אנחנו נראה את הניצוץ האלוקי, ונדע שיש כוס. היום אנחנו רואים כוס ויודעים שיש ניצוץ. כשיבוא משיח אנחנו נראה את הניצוץ, נראה את הנשמה שמגולגלת, ונדע שיש שם גם כוס. היום אתה הולך בדרך ורואה כלב, אתה רואה את הנשמה שמגולגלת בו? לא. אתה יודע מי הוא היה? לא. אתה יודע למה הוא בא לעולם? על איזה אבון? אתה יודע איך הוא יתוקן? איזה אפשרות הוא יתוקן? באיזה מעשה יתוקן? מתי, כמה שנים מגזר עליו לסבול? אתה לא רואה את כל זה. יש כאן עגל עכשיו ברפת, באיזה מושב, שכמה תימנים טובים. אתה רואה? אתה לא רואה. חוץ מאשר לריח את הריח שלו, אתה לא מריח כלום. אבל אם היינו באמת צדיקים, מעלי השגה, אשר רבי דפתאי היה הולך בדרך, מדבר עם כל בעל חי. רבי נוערים מדבר עם כל מי שעובר לידו. פעם כלב, פעם עז, פעם זה. כל אחד מדבר על מי הוא ומה הוא, ולמה הוא בא ועל מה הוא בא, ואיך יתקן אותו. תראה לך שעכשיו התורה הנשמה של אבא שלך מגולגלת באיזה פרה.
מלבד הכאב, מה אתה תעשה בשבילו? הכל, מה? אם לא לאבא, למי נעשה? ואחר שהוא כבר סבל 20, 30, 40 שנה ברפת, על ארבע, עם כל הסבל הזה, כבר נשחט. מי שחט אותו? בדק סכין לפני, העמיד אותו, נזהר בכל כללי שחיטה של מרן ויורדיה, חלק, העביר אותו, עלה הבשר לשולחן שבת, אשריו. הוא הגיע לאיזה אולם של כמה פריצים. הגיע לאולם מצוין, לפחות אירוע של מצווה, חתן וכלה. אז יהודי ירא שמיים לפחות בירך על הבשר הזה. תיקן אותו. עשה חסד איתו. דו לכם, העבודה של האכילה היא קשה שבעתיים מהעבודה של צום. פי מאה יותר קל לצום מלתקן באכילה. מי שיודע, העבודה של האכילה היא קדושה לאין ארוך מה שאפשר לתקן בה. בזה אסור לפספס. פעמים, עכשיו הגעתי לאור חיים, פעמים, לצד שיש ניצוץ אלוקי, וחלק אלוק הממל וחלק קדוש בבשר, בבימה הזאת, וגם יש חלק של רשע, שחוטא, וחלק הרע שבו גדול. אז על ידי שאנחנו נברך בכוונה, נגיד איזה דבר תורה קטן על השולחן, אם לא מאיר לנו משהו, תקרא זה משנה, תקרא זה מזמור, זה משהו, עיקר משהו של קודש. נברך מתוך הסידור בכוונה. על ידי הברכה אנחנו מפרידים את הקליפה מהפרי. כלומר, שמה שייכנס אלינו זה רק חלק הטוב של אותה נשמה, ולא חלק הרע של אותה נשמה. שאדם לא זהיר, בלתי נמנע שנתפס לפעמים חלק רע בו. ושנתפס בו חלק הרע של אותו רשע, אז טבע הרע להרע. ואז הוא גורם לו להרשיע. וזו הסיבה שהרבה פעמים נמצא אדם, שהוא בן העלייה ופתאום מתהפך ליבו מטוב לרע. ופתאום אדם נמשך אחרי רע. תראו, כל המקומות של העריות מתחילים באכילה. גם עבודה זרה איך הגיעה? ויאכלו וישתו ויקומו לצחק. מצד שני, אכילה, אם היא בקדושה, היא תיקון עצום. למשל, תראו גמרא שבת קופתת זין, קופיות זין, קופיות ח', כמה גמרא מפליגה בשבח מי שמענג את השבת, באכילה מיוחדת, בסעודה מיוחדת, שכל גרם שמוסיף לכבוד שבת, כמה מעלות גדולות למקום עלינו, משתבח שמו. יצא לנו שבאותו דבר אפשר לעשות תיקון גדול, אכילה או קלקול גדול. ומי יגרום לזה שיהיה תיקון או קלקול? הזהירות של האדם. לכן ברגע שבדקת קודם כל את הכשרות של המזון, בוא נגיד בשר, אז הגענו להבנה שהבשר הזה חלל. ברגע שאדם זכה שהאכילה קודם כל היא בכשרות למהדרין, עכשיו לא אכפת לי בדץ כזה או אחר, יהיה כשר חלק למהדרין, לא? לא נכנס לפוליטיקה המלוכלכת שלה. מבחינתי כל כשרות שמוחזקת בכשרות מצוינת, לא? לא מצטמצם כעת. הניבול של הפה והוצאת לעז על המערכת פי מאה יותר קשה מכל ה... דבר מוחזק בכשרות טובה, הכל בסדר. שלב שתיים, ברכות הנהנין. שלב שלוש, אכילה בדרך ארץ. זה יגרום שכל חלק הרע, גם אם יש במאכל, לא ייכנס ולא יזיק לאדם. ואז זה גם עשה חסד של אמת עם הנשמה שהתגלגלה שם. ואז אפשר, בסעודה אחת, שאדם אפילו לא מרגיש שגלגלו את אבא שלו לשולחן שלו, ועל ידי שהוא בירך בכוונה על השולחן, על האכילה, ולא עשה ליצנות. תיקן את אבא שלו, וחסך כל הרבה הרבה שנים שצר לאבא שלו. הוא מכניס אותו ישר למקום שלו. וזה נקרא חסד של אמת. ובכל אכילה יש הדבר הזה. אז מה, אתה יכול לברוח מאכילה? אתה לא יכול. אבל אם כל האכילה זה אלכוהול, הוא מתחיל לגלגל לבקבוקים כמו את זה, כל מיני אדמורים או חמורים, לא יודע איך לקרוא להם. אז כבר נהיה גסות, נהיה לעתה. מאבד את העם שלו.
בן תורה לא צריך להיות שם. לכן תראו בגמרא בפסחים המתת, קצת דברים קשים. אז אני לא אומר לא לאכול בשר, זה דבר טוב, בריא, יש בו הרבה מעלות לבשר. רק צריך שיהיה בקדושה. שם מספר שבימי אדמו"ר הזקן, היה בחור ישיבה אחד, היה עילוי גדול. מבריק מאוד. היה בן 15 שנים, כבר ידע כל השס בעל פה, עם התוספותים שלו, עם הרשי שלו. ממש החשיבו אותו מאוד, היה מבריק מאוד. היה גם בחור מאוד שמור, מאוד נקי, מאוד טהור, מאוד קדוש. כל 3 חודשים בא הביתה. איזה שבת ככה, סוף שבוע וזו. 10-12 שבתות בישיבה, שבת בבית, ככה. זאת אומרת, יפה. יום אחד, כמו עכשיו חורף, באמצע היום, באמצע החיים, חזר הביתה. כמובן סמכו לקראתו הרבה. אמרו, אבל מה השתנה? יודעים, תמיד שהוא מגיע הביתה, צ'יק צ'ק, אוכל משהו, כמה דקות מפיג, הלך בזמן לבית כנסת, הנה מנחה, הנה ערבית, הנה שחרית, הנה לימוד תורה קצת. פתאום בקושי קם, אבא שלו אמר, בוא נה, זמן קריאת שמע חולף. לא בא לי, אין לו כוח. אבא נשבר, אמר, בוא נה, מה עבר עליו? אולי אכל חזיר, אולי אכל חתול, אולי נכשל בזה משהו, מה? מי סתם לו המעיינות? וידע עם איפה זה בא לו. בצר לו פנה אצל חכם ועוד אחד. כל אחד מגלגל אותו מקום למקום. עד שאמרו לו את האמת, היחיד שיכול לענות לך זה רק אדמו"ר זקן. הוא היה נמנע על המתנגדים, אולי הם החסידים. אבל בצר לו פנה אצל אדמו"ר זקן. טיפש עם החכם הישר הולך אצל לה. אני מוכן להיות נעל בית של אדמו"ר זקן. הלוואי. אם הוא ידרוך עלי זה מעלם הזה. להיות מצעת אחת כזה. נעמוד אור. ואז הגיע אצל אדמו"ר הזה, כן? אתה באת בשביל הבעיה הזו והזו. מה דלת? כבר אינדס אותו. תגיד לי, איפה היית היום שלישי שעבר ב-2 בצהריים? איפה? בישיבה. איפה עוד? בישיבה, ואיפה עוד? אולי יצאת? לא, אולי כן. כן, היה זה ביקור חולים. מצוין, יפי. עולה, בסדר. נו, 210. ומה עשית שם? חיבדו אותך באיזה מאכל, איזה משקה? לא, אולי כן. אולי, עוד פעם, לא, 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 בסוף כן. כן, עוד פעם, כן, אתה מכיר, זה דרכם של... מה שתית? היה כוס חלב. או חלב, אין בעיה, מה הבעיה? הרבה פעמים אתה בא לכל מיני מקומות, לפעמים בבית החולים, אדם קונה איזה כוס קפה או משהו, אתה אומר לו, אפשר לראות את החלב? זה תנובה רגיל. זה טערה. אין לי בעיה עם החברה. של מתי החליבה הזאת? יש חלב, תשימו לב, כתוב למעלה מהדרין. יש לו כתוב מהדרין, יש חלב בדס, יש חלב אין לו בדס ולא מהדרין. מה זה סתם? זה פספוס בעצור לו? אם זה חליבה של שבת, אז לא יהיה. ואם זה מצב כזה וכזה, אז לא. ואם זה רק השגחה דרך המצלמה, אז יהיה ככה, ואם השגחה שמשגיח בפועל, יתנו לך בדס. זה הרבה. תכף תבינו מה המשמעות. מרן כתב ביורה דעה, כשאני אומר מרן זה שולחן ערוך. שולחן ערוך כתב, חלב שחלבו הגוי, ואין ישראל ערוך. כמו היום, יש הרבה משקים, יש תאילנדים, פיליפינים, כל מיני עובדים זרים. מי בעל המשק? יהודי ירא שמיים על כיפה, כן? אין לנו בעיה איתו. מי הפועלים שעושים את העבודה בפועל השחורה? הגוי. אין בעיה, הוא יכול לעשות. אבל חייב שישראל עומד על גביו. לא אכפת לי איזה מצב, אבל יהודי שיעמוד בצד ישגיח. אם יש יהודי עומד על גביו משגיח, שים פלומבה חותמת בדץ, הכל בסדר. אבל ברגע שאין השגחה של יהודי על המקום, זה נקרא חלב עקום. עשו מדבריהם. אתם מבינים כמה מוצרים יש לחיים בסופר? שוקולד. אותו שוקולד, זה אותה עטיפה. אותו פירמה. מי מרח שוקולד לבית הספר של אלית? יש לך אותו אחד עם בדץ ובלי בדץ, ואתה בכלל לא רואה. אתה מרים בחנות, אתה רואה בדץ, אתה זוכר, שמת בגלה בדץ, אתה מגיע הביתה, אתה רואה חלב עקום. יא חביבי, זה בלי בדץ. זה אותו דבר בדיוק. לכן צריך לבדוק אחד אחד.
מה הבעיה בחלל הוואקום? סותם ברגע את כל הכלים, את הלב והנפש, מלהכיל דבר שבקדושה. תראה, פתאום נסתם הלב של הילד, כל דבר שבקדושה. בספורט יהיה מספר אחד, בזמרה יהיה מספר אחד, בהתעמלות יהיה מצוין, בתורה אפס, בתפילה אפס, וכל דבר שבקדושה פתאום נסתם לו הלב. מי עשה את העמלות הלב? זה פגם גדול. יש פגם שיקרה על ידי אכילת חזיר, ויש פגם כמעט לא פחות מחלב עקום. מטרנה, דייסה, יש כל מיני חברות, לא סתם נזהרים בהם. עכשיו הוא עולה לו, מושפז, בתינוקיה אפילו. בשעה טובה, מזל טוב, שמחים. אבל צריך לשים לב, מה מאכילים אותו בזמני פנאי? שאמא שלו נותנת לו מצוין ממה שלו. אני זוכר שאשתי, שתיבדל לחיים את התקופות של ידות, הייתי מאוד ערני על זה. לא הייתי מסכים בתינוקיה, שום דבר. אני הייתי הולך קונה להם. היו מתווכחים איתי בדברים, אבל הייתי מאוד חזק. למה? זה א' ב', והיא לא יכולה לעשות כלום, היא תעשה מה שאתה אומר לה. בוצין, בוצין בכתפי ידיה, זה טהרה. זה בדיוק אור החיים הזה. ואז אמר לו, בעלתניה, ברגע ששתית חלב שאסור מדבריהם, נסתמו לך מעיונות. הוא עשה לו תיקון, אמרו לו, אז צפת הייתה עניות קשה מאוד, והיה גם כיפון גדול. הוא גזר עליו 3 שנים לגלות, מרוסיה לצפת. למרות שלא יודע איפה יותר קר, אבל כנראה אז היה משהו. ועם העניות ועסק התורה בעמל והגיעה ובצער, יחפר לו 3 שנים. תארו לעצמכם כמה צריך זהירות. אני בעד לשמח את הילדים מאוד. אני גם מפרגן. ומי שמסתפק יכול לבוא לבית כנסת שלי בשבת, יראה מה אני מחלק לילדים. אבל אני יודע מה אני קונה להם. שווה למפעלים לעשות בדץ כמו שאני רוצה, בשביל הקנייה שאני קונה מהם. והם עושים את הבדץ שאני רוצה, אולי להם פי 3. אני אמרתי להם בדץ X או Y, וזה מה שאני לוקח, וזה מה שמגיע לבית כנסת. ולא תמצאו בחנויות, ובאמיר לארץ תמצאו את זה. ואני יודע מה אני עושה, אני בונה דור חדש של ילדים משמחים, ובאים בחשק. אבל כל מה שאני רוצה להכניס להם בראש, אני מכניס להם בשבת. אני זורע בהם הרבה הרבה זרעים יפים, ואת הזרעים רואים מהר מאוד בישיבות. אבל יש דבר שמסוכן. חלב עקום הרבה בכלל לא, מה הבעיה בו? גם נראה אותו דבר, זה אותו שוקולד, אותו קליק, אותו... זה אותו דבר, צריך להסתכל אחד אחד. וכן כן הרבות. עכשיו, מה זה גורם? פעמים שנסתם לב, למה? בקבלה מבואר שזה נקרא גלגול רע. גלגול רע שהיה תפוס במאכל, נתפס באדם שאכל אותו. אז מה עכשיו תגידו לי, מה, נפסיק לאכול? לא, מה פתאום? עד רבה תאכלו בשמחה וחשק. אבל שימו לב לברך בקות הנהנין בכוונה. כשאדם מברך ברכות הנהנין בכוונה, אז גם יש רע במאכל, הוא נפרד. כמו שמגיע פרי לשולחן, נקלפים, אף אחד לא יכול לתת תפוז ככה, את הקלימטינה ככה, מקלף אותה ואוכל. אותו דבר, הקליפה, יש לה שליחות גדולה. קליפה יפה, היא שומרת על הפרי, היא מביאה אותו למקום טוב. אבל כאשר אדם רוצה לאכול, מקלף אותה אותו דבר. כשאנחנו מברכים ברכות הנהנין בכוונה, זה מפריד הקליפה מהפרי, ואז רק חלק הטוב שבנשמה נדבק באדם, ומסייע לו ועוזר לו, ומחדש את הכוחות שלו. וזה הסיבה שתראה, שפעמים אדם יהיה לו, אדם ישן מצוין בלילה, והראש לא מרוכז בכלל. כי לפני כן הוא נפל בתאווה. מה התיקון שלו? לשבר את התאווה. ברגע שאדם משבר את האהבה מסוימת, מיד אחר כך יהיה לו אור גדול. זה נקרא זיכוך הדמים. אז עוד פעם, מכירת הדמים על ידי השקר. אז מה זה שקר? כל הסטייה מהאמת היא שקר. כי אי אפשר לדבר שקר עד שיאחיר דמיו. באמת אי אפשר לדבר, כי אם כשמזכך מקודם את הדמים. כי עיקר הדיבור הנפש, כמו שכתוב, נפשי יצאה בדברו. כיכר הדיבור הנפש, אני ממשיך בפנים, כמו שכתוב, נפשי יצא בדברו.
מה זה בדברו? בדיבור של האדם. זה שיר השירים. בדיבור של האדם בו מתגלה נפשו. ולכן אם רוצים להכיר אדם, מכיר אותו על ידי הדיבור. זה נקרא בלשון רבותינו פתח דבריך יאיר. הגמרא מספרת שרבי מאיר, רבי מאיר בעל הנס, הלך עם שתי תנאים קדושים, חברים שלו, שליחות של דבר המצווה. וצריכים כמה ימים אולי לנסוע לאיזה עניין, שליחות למען כלל ישראל. והיה להם גם כמה עניינים שלהם פרטיים. הגיע ערב שבת, הם התעכבו בדרך, לא לפי התוכנית שחשבו, נכנסו לעיר של יהודים, חיפשו איזה בית מלון של יהודים, איזה מקום מחסניה, כאשר חלק שאפשר לשבות בו. או איזה מקום, כתוב בדץ, כתוב ככה, אתה, בוא ניכנס, נראה. רבי מאיר היה לו טבע. אומרת, גם רבי מאיר בדיק בשמה. היה לו שיטה, דרך. מי שהכיר את אבא, הקדוש הרב יורם, הוא גם היה הרבה במקום הזה. בהרבה מקומות ראיתי את זה אצלו. היה לומד דבר מהרבה מקומות. שלומד הרבה בכתבי הרי יורה, שהרבה נוערי, הרבה צדיקים שהיו ממקום מסוים, ראית בהנהגה שלהם שהם היו שם. רבי מאיר שאל את היהודי הזה, אלו זקן יפה, איך קוראים לך? הוא קידור, מצוין, השתבח שלו. אמר לחברים שלו, משך את המגע צידה, תיזהרו להפקיד כלום בידיים שלו, זה רמאי, זה גלגול של נחש הקדמוני. אתה מדבר, תראה איזה זקן, תראה איזה פנים יש לו, תראה כך. אמר, אם תהיו חכמים, תקשיבו, אם לא, תאכלו קש. הם לא הקשיבו לרבי מאיר. היה להם הרבה כסף. איפה ישימו אותו? הפקיד אצל בעל הבית. רבי מאיר לא הקשיב לו. טוב, שילמו מה שצריך לשלם על חדר, הזמינו מה הזמינו, צורכי שבת, הסודות שבת, שילמו הכל בדלפק מראש, עלו לחדרים שלהם. רבי מאיר אמר להם, אני עושה סיבוב, אני הולך להתארגן לשבת, לקח התיק שלו עם כל הדברים שלו, יצא לחצר, התרחק 200-300 מטר, חפר איזה בור. באדמה ראה שטח נקי, בור עמוק, החביש שם את התיק שלו, כל הציוד שלו, חיסה עליו, סגר, לא תרגיש כלום. עשה לעצמו סימן, מוצא שבת, ידע איפה זה, יזכור שלו, לא איבד את זה וזהו. טוב, מגיע שבת בבוקר, מקמים באשמורת, דרכם של בני תורה, יוצאים ללובי, רוצים לתרגן לשחרית. פתאום רבי מאיר רואה את בעל הבית, בעל המלון עם פניו מקורקמות. רבי מאיר היה חד. אמר לו, מה קרה לך? למה פניך רעות? מה עבר עליך בלילה? ואני לא יודע, לא נעים. מה לא נעים? מה קרה? מה? פתח דבריך, יפתח פיך, יאיר דבריך. בואו לו חלם את אבא שלו. הרבה שנים שנפטר לא ראה אותו. אמרו לו, בוא דחילק, דחילק, יש הרבה כסף בתוך הקבר שלו, בוא תיקח את זה. רבי מאיר בשנייה הבין שזה כוונה על התיק שלו. כנראה שהוא חפר. לא היה להם כמה היום מצבות מסודרות. עושה עם בן אדם, עושה עם חתיכת אבן, התגלגלה, אתה לא יודע כלום. רבי מאיר אמרו לו, תשמע, חלומות של שבת לא מתקיימים, רק כשמוצא שבת אמיתיים. כן, אתה בטוח? בטח, אני רבי מאיר אומר לך. ואז מרבי מאיר בא לנסה ואתה יכול לחלוק עליו. ואומר אותו רגע, עין אחת כאן, עין שנייה על השטח. רק יצא שבת, אמר לחברים, שתעל, רגע כמה דקות אני חוזר. הלך, חפר בו, רוצים מה שהוציא. ראה הכל בסדר, סגר, חזר למקום, שבה אליו רוחו. אמרת, גמר ואת היקום אשר ברגליהם, זה ממונו של אדם שמעמיד אותו על הרגליים. והם בבוקר בטוחים, הולכים לבן אדם, תודה רבה לך אדוני, תודה על השבת, אבל בבקשה רוצים את הפיקדון. איזה פיקדון? מה אתה לא מתבייש? שמנו לך 100,000 דולר כל אחד פיקדון. אתם, אתה לא מתבייש? איזה רשעים. גם האכלתי אתכם, גם ככה כפוי טובה, אתם מעלילים.
מוציא אותם גוגו. איזה אומן. רבי מאיר בשנייה, בלחיצת יד ראה את זה. עברו את הסרט של החיים שלהם. 3-4 שעות, סיוט. עברו את זה בוכים, אמרו להם, רבי מאיר, נו, למה אתם בוכים? איי, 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 למה לא שמענו לך? אמרתי לכם, תקשיבו, תקשיבו, שומע לצע חכם. אני אף פעם לא אציל עז על אדם, אבל יש אף שלא מדבר. טוב, בוא נעשה טריק. רבי מאיר, אינדס את הבן אדם עוד פעם, הלכו לבית שלו. אמרו לאישה, בעליך אמר, תביא לנו את הפיקדון. הבאנו כל אחד $100,000, קוביה כזו, וסימן שהבוקר הוא אכל גם ביצה ואכל זה וזה. כן, נכון, בדיוק ככה היה. הביאה לו פיקדון. שבא הבן אדם בצהריים, קלט שהביאה לו, הביאה להם, הרג אותה. אבל עזר להם להציל חזרה את הכסף שלהם. מאיפה הוא בדק את זה? אמרו לו, איך אתה יודע? אמר להם, פתח דבריך יאיר. מה אדם מדבר? בפה אתה לומד את כל האדם. מישהו אדם טוב, תמיד ידבר טוב. אדם לא טוב, שיתלכלך, שיתקלקל, דבר לא טוב. תמיד צריכים לדבר רק טוב. שאני שאלתי, איך קוראים לך? אמר לי, כידור. כידור תהפוכות, הם הבנים לא אמון בהם. הבנתי שהוא גם הפכפך, גם אין בו אמון. פשוט מאוד. יותר מזה נגיד לכם. השם ישלח רפואה שלמה על כל חולה עמו ישראל. בעזרת השם יתמיד בריאותינו, מקום בני ביתנו, מכלל ישראל עד ולנצח, בכלל הבריאים, עד 120 שנה. אחד מהסודות הגדולים, לצאת מי שכבר חלה בחולי לא טוב, בפרט המחלה הידועה, א', לא לדבר עליה בכלל, בכלל לא לדבר על זה. ב', לא לתת ללגיטימציה בכלל. עצם החרדה והחשש מהחולי גורם לו לבוא. גם אחרי שזיהו את זה, לא לתת לזה לגיטימציה, לא לתת לזה בכלל מקום. ובעצם זה שלא מדברים על זה, ולא נותנים לגיטימציה, זה אחד מהדרכים להעלים אותה. ברגע שעוסקים בזה יום ולילה, זה מאוד מסוכן. הדיבור יוצר מציאות. חשיבה טובה, חשיבה חיובית, ודיבור חיובי, יוצר מציאות חיובית. בעצם הדיבור שמדברים דברים טובים, יוצרים מציאות טובה בעולם. לכן, גם אם יש ימים עדינים בעולם, יש סיטואציות קשות, אף פעם אדם לא יהיה פזיז, למהר, לפטפט. אף פעם. עכשיו תראו כל מה שאמרתי לכם, בלשון הקדושה. כי עיקר הדיבור הוא הנפש, כמו שכתוב, נפשי יצא בדברו. כי בדיבור של האדם מתגלה נפשו של האדם. ולכן יכולים להכיר את האדם על ידי דיבורו. איך כתוב מפיו? דעת ותבונה. או בזוהר בתיקונים, נכון? הפתח אליהו. מלכות פה, תורה שבעל פה קרן עלה. התורה לפי הדיבור של האדם, זה מידת המלכות שלו. מה הכוח של מנהיג? זה הנאום שלו, הדיבור שלו. ולכן יכולים להכיר את האדם על ידי הדיבור שלו. כמו סיפרתי לכם לרבי מאיר, שהיה מכיר בן אדם, הדיבור. כי על ידי הדיבור יכולים להכיר את נפשו ואת פנימיות נפשו. עכשיו, מה זה הנפש? הנפש הוא אדם. והנפש הוא אדם. כמו שכתוב, כי האדם הוא הנפש. כי מה שמחזיק את האדם זה הדם שבו. זרימת הדם. שזורם בכל האיברים. ובירור וזיכוך הדם זה על ידי הדיבור. מי שרוצה יותר להבין את הדבר הזה בעומק, ילמד תניה, ליקוטי אמרים, פרק ט', ילמד אותו טוב בעיון. ילמד אותו יפה. והרב שם בונה את זה מאוד מאוד יפה, איך המערכת עובדת, הנפש הבהמית לצד האלוקית, איפה העבודה, שם ממש מסביר את זה, ואחרי ביתך קטנה. כי מה שמחזיק את האדם זה הדם שבו. שזורם בכל האיברים. זה החיים של האדם, חיות שלו, השתבח שמולד. שזורם בכל האיברים ובירור וזיכוך אדם, זה לידי הדיבור. כי כשאדם מזוכח, אז הדיבור מזוכח ושמור. ולכן,
גם אדם שזורם בו מזוכח, ובדיבור שלו יכול ליצור מציאות. לכן אם הוא חולה, יכול למשוך עליו רפואה. והוא חי בדוחק, למשוך עליו פרנסה. זה צריך זיווג, למשוך לו זיווג. זה צריך לבן שלו זיווג, או לבת שלו זיווג, גם. וזה צריך איזה שלום בית, איזה שכל, וזה סייעת הדשמע, באיזה מבחן, באיזה עניין. כל זה מתחיל בדיבור. בדיבור מגלה את כל הנדבך של האדם. תראו ביציאת מצרים. מי עומד על כל הגלות הזאת? בתוך סחרחורת של שיעבוד. איזה שיעבוד? כל כך הרבה שנים. שיעבוד קשה מאוד. מי גרם לעצור את זה? מי גרם לעצור את זה? שימו לב, תראו את השלבים. וימות מלך מצרים. מת, ירד הלחץ. ויאנחו בני ישראל מן העבודה. אל המרפאיה. אל המרפאיה, ירד הלחץ, ויזעקו. התפנה להם המוח, ויזעקו למי להשם. ותעל שבתם אל האלוהים. מיד וישמע השם ויושיע. כלומר, מי גרם לכל הגאולה לבוא? שאל המרפאיה, התפנה להם קצת המוח, ואז ויזעקו. כולם ביחד זעקו להשם. זהו. פה התחילה הישועה שלהם. תשימו לב, עיקר העבודה והסחרחורת שיצר הרע עושה בעולם, שהוא מעסיק את האדם 24 שעות בלי הפסקה. אפילו לפעמים בקודש, לפעמים אפילו בלימוד תורה. אבל הוא לא מותיר לו את הפינה הקטנה לעצמו. בסחרחורת הזאת אף פעם לא יוכל לצאת מהגלגל. להוציא אדם מגלגל, להוציא אותו מטומאה לטהרה, להעלות אותו מאפלה לאורה, מעוני לאושר, מדוחק לרווח, מחולי לבריאות, מרווקות לנישואין. חייב לעצור את הגלגל, מחשבה, התבוננות, ויזעקו. לכן המפתח של הכל זה סדר. והכל יבוא ידי ביטוי בכוח הדיבור של האדם. לכן גם מנהיג זה נקרא דבר, דבר לשון דיבור. הכוח שלו זה בדיבור. אומר רבי נחמן הקדוש, לכל יהודי יש בחינת מלוכה. מלכות, יש מלך על עצמו. אם הוא נשוי, אז מלך גם על אשתו, יש לו גם ילדים, אישה וילדים. יש לו גם נכדים, עוד יותר. גם השם עזר לו כי מזה עסק יפה, ומתפרנס עם עוד כמה משפחות. זה גם בעסק, אולי באזור, אולי בשכונה, אולי בעיר, אולי בחבל ארץ, או בכמה ארצות, בכמה מדינות, בעולם שלהם. יש הרבה הרבה פרמטרים של מלכות. ככל שאדם מזדכך יותר, נתהר יותר, החיים שלו מסתדרים יותר. זאת ועוד שהדיבור יוצר מציאות. לכן אמרו בגמרא, יש כמה פעמים בשס, בבבלי, גם בכמה יש את זה, לעולם הלפתח אדם פיו לשטן. לא לדבר לו טוב. וואו, רק שלא ניכנס לפקקים. בעצם המצב הזה, כבר חרס, תגור לך שתיכנס לפקקים. הדיבור יוצר מציאות. לפעמים אתה יוצא מחיפה, אתה צריך להגיע לנתיבות, אתה עושה חשבון, יאללה. חשבן את הדרך, 10 דקות לפני הבית, בדיוק הכתום הזה מהסבן הזה של הדרכים. לפעמים גם אתה זוכל להיות ראשון, ועוד יותר, עכשיו 40 דקות חכה לו. אז שזה קורה לי, אני יודע שצריך לעשות תיקון חצות במקום, אז אני מראש מנצל הזמן. אבל ככה זה קשה מאוד, מה זה? אבל דיבור יוצר מציאות. מי שלומד קצת יותר לעומק תורת הנפש, יכול להשליך את זה לעוד הרבה כיוונים. לפעמים אתה יכול להזהיר ילד שלא עשה דבר מסוכן. אל תגידו, תיזהר, אתה תיפול. כדאי להזהיר אותו בצורה חכמה. ראית, הילד טיפס על שיש גבוה. וואי, זה מסוכן, אתה תיפול. זה יותר מסוכן עכשיו. אתה יכול להגיע אליו מהר. להרים את התינוק שכזה, עוד יותר גבוה דגג, נראה לו, וואו, איזה גבוה אתה, אתה ענק.
ולהוריד אותו ולתת לו נשיקה, להגיד לו זה מאוד מסוכן. לא צמצמת אותו, לא הנמחת אותו, לא צמצמת כלום בנפש שלו, העצמת אותו, רממת אותו, הסברת לו שזה מסוכן. מי שלא יודע, נראה לו דיברתי דברים בטלים. מי שלמד הרבה תורה, יודע שזה דברי אלוקים בחיים. וזה א' ב', איך להתנהל בחיים. אותו דבר בינו לבנה, אותו דבר בין הורים לילדים, אותו דבר אפילו בין עובד למעביד. הדברים האלו יש להם נתונים להמון מצבים. לפעמים אדם בפה שלו חורץ את הגורל שלו במקום העשירות לעניות. ולא אף אחד, הוא בעצמו קושר את הקשרים לעצמו, ואז אתם יודעים, העולם הוא ממש קושרים בידיים, פותחים בשיניים, אבל הוא קושר כאלה קשרים חזקים שגם השיניים נשברות ולא לא נפתחות. זה קשירה שלו, לא של אף אחד אחר. אני צריך ללמוד תמיד לחשוב טוב ולדבר רק טוב. כי כשאדם אדם מזוכח, הדיבור מזוכח ושמור, ואז גם אדם שזורם בו מזוכח, נמצא, אומר, כשאומר שקר, השקר מה עושה? אחירת הדמים, כי שקר בא מצד הטומאה, שאז מתאחר דם, במקום שהדם שלו יהיה זך וצלול, דם אחור, דם אחור ממלא, גם נופל לתאוות קשות, וזה שורש נפילה לתאוות רעות. לכן למה יש אדם שהוא כל הזמן נופל, ונופל בתאוות רעות, יש אדם שמתעלה מעל. זה שורש הדברים. לכן ברגע שאדם יודע לעצור את הגלגל, ושל ברכות העניינים בכוונה, הוא כבר עצר שסתום גדול. וכן, שקר ואמת. אם אדם יחשב שכל שקר דוחה 100 פרנסות, אז ישקול 100 פעמים. כמה אדם מתאמץ. אז מה יכול להיות? אבל האמת שווה בכל מחיר. אמר רבנו אמיר, אם מידת האמת כבדה היא מאוד, ומעטים הם נושאיה. כי שקר בא מצד הטומאה, שאז מתאחר דמה, מזה באה המרה שחורה. העודף של המרה שחורה, האוברטיים. משם נופלים לדיכאון, כל מיני כדורים, כל מיני תסבוכות, שאז גם קשה להתנהל איתם. יש דברים שיש אפשרות לצאת מהם בקלות, יש דברים שיותר קשה לצאת מהם. אבל אם אדם מבין את זה, אז אף פעם הוא לא יגיע למקום הזה. הוא גם לא ייפול כמעט בכעס. הוא יהיה תמיד מתון, מוזג, מוזן. זה עיקר העבודה של יהודי בעולם, תדעו לכם. עיקר העבודה של תורה ומצוות זה בשביל זיכוך הנפש. עיקר השווי שלנו בעולם, כמה זכינו לזכך את הנפש. שנזכה לזכך נפשנו ולהאיר בה. וככל שנפש זכה יותר, יכול יותר לחוות חוויה אלוקית בכל תנועה וכל תנודה וכל פעולה. תראו מי שרגיל תפילת הרשש באשמורת, הוא רואה את זה, נזכה להריח ריח קדוש. נזכה לשמוע קדושה מלמעלה בתפילתנו. מה זה להריח ריח קדוש? אני יודע להריח ריח של דגים, משתים בשלת שבת, אני אריח מים בשלת. מה זה ריח קדוש? אני שאלתי את אבא שלי המון פעמים שאלות, היה נושם, הייתה שאל מה אני מריח, כן. אני מריח ככה וככה עוד שבועיים יהיה בעולם ככה. הוא לא פספס בחוץ הערה. עבר, הווה ועתיד, היה מדבר בסרגל אחד. בחוש הריח היה עושה את זה. היינו שם ללמוד, אני מריח את פלוני, לא ראיתי אותו 34 שנים, אני מריח אותו למטה. אחרי דקה. בא משוערה, ויש איזה אדם בשם פלוני בדלת. אני אשאל רק לצחוק, לא? לא הייתם בזה. הוא מנעין לו. בריח היה. הם מדבר בריח ודן בריח. ראיתי בעיניים. בשבוע שהיה תאומים, אז אותו שבוע מוצאי השבת. היה לנו שיעור קבוע איתו של תיקוני זוהר. באמצע השיעור, היה שם איזה עניין, שכתוב מלאך תאומיאל. זאת אומרת, יש בארצות הברית גאווה של ארצות הברית, זה מגדלי התאומים. עוד כמה ימים הקדוש ברוך הוא יוריד אותם, יהיה ככה וככה וככה. חשבנו שהוא מדבר איזה... טוב. כמו שאתה אומר, תכף יבוא משיח וככה וככה, לא חשבנו. ביום שלישי היה ברית, יצאנו מהברית. אני זוכר גם של מי היה ברית ומה וכמה. הרבה סנדק, יצאנו ו...
ארבע בצהריים, אמרו, אי, אמרתי לו, אבא, שמעת? אמרתי, מה, אני אמרתי לך מוצאי שבת, מה זה שמעת? לא שמעת? כאילו עכשיו הקושייה עלייך, מוצאי שבת, אמרתי. זה היה ככה, זה היה מאוד מאוד שגרתי, אף פעם לא שמענו תקשורת. בכלל, למה לשמוע תקשורת? זה דבר מאוד מזהם. בעיניי לשמוע תקשורת, אני רואה אדם שמע תקשורת, אתם יודעים מה זה דומה? כמו אחד ייקח איש ביוב פתוח, הכניס בקבוק בפנים, ישב, מה, לא, בלי לברור מה יש, ישר איש תגיד לך, מה הם מינרלים? זה מינרלים לא בשבילי, אני מים גם לא בשבילכם. למה לשתות כאלה מים? מים זוהרים, יחסה. וכל הפסולת של כל העולם, איך, מי יכול לעשות את זה? למה לשמוע? תראו בי נחמן, שומעים נואף, מולי תאוות נפקו מי שמע אותו, שומעים תמיד חכם, אדם קדוש מדבר, מולי דירורי תשובה בכל השומעים. אני צריך לשמוע אותם, למה לשמוע אותם? לא חבל הזמן? אז במקום זה תאימה דף גמרא, מה? כמה שורות תכניס לראש, שלך תועלת. הוא היה מדבר עבר ובעתיד, הכל באותו סרגל. הוא היה נושם את זה. מאוד פשוט, זה נקרא ריח קדוש. לשמוע הקדושה מלמעלה בפי התנך, מה אנחנו שומעים? מטוסים, רעמים, בומים. אנחנו משביעי באוקטובר שומעים כל היום התקפות. בזירה שלנו שומעים את זה. הם שומעים כל קורסים של מעלה, מה נראה לך? כל קורס של מעלה לא פסק. אנחנו לא בריחי לשמוע. אבל שנזכך הנפש קרוי, אז כן אפשר. אז כן לשמוע קדושה מלמעלה בפייתנו. זה סוג שמיעה אחרת. זה לא שמיעה שאתה רגיל. זה פרמטרים אחרים לגמרי. כלומר, בוא נסכם, שאנחנו נוהגים באמת וביושר, בקדושה ובתארה, עם זיכוך הנפש, אז אנחנו מתחילים לחבר הנשמה שבנו עם השורש שלה למעלה. מתוך זה אדם חי כאן, אבל בכל תנועה שלו מניע עולמות שלמים. וזה שורש החיבור של אדם עם כל העולמות למעלה וגם ההשפעה למטה. לכן אפשר לשנות מציאות. לכן יכול להיות שנגזר העניות על עיר מסוימת, על מדינה מסוימת, אבל פלוני מחוץ לקופסה. אני זוכר שהיה תקופות של מיתון מאוד קשה במשק. ובאזורים הכי חמים בתל אביב, כל העסקים האלה נופלו כמו פיסטוקים. והיה אנשים ספציפית שאני זוכר שאבא הבטיח להם, שלא יראה להם כל תקלה, והיא אומרים לי בפה מלא. אומרים לי, אנשים מסביבנו ועסקים חובקי עולם נופלים כמו פיסטוקים, ואנחנו לא רק שרודים, מתנהלים רגיל. אצלם עניות ואצלנו קפה ועוגה. אצלם רעב ואצלנו, כמו זה לא בחירה, לא יודע איך זה נעשה. אבל אני זוכר שאבא הבטיח להם, בזכות ככה וככה, ככה וככה. זה אחד לאחד. אזור שלם בתוך עניין, זה מחוץ לקופסה. מי גרם לזה? אז היום התחלנו ללמוד משהו. נמצא שאומר השקר, יש לו אחירת הדמים. גם מעצם השקר, גם מהגורם לפני כן. כי שקר בא מצד התאומה, שעס מתאחר דמיו. זה אחד הדברים שגורמים להפר את שלום הבית של האדם. גם לסגור שערי פרנסה. כלומר, זה לא אומר שהוא לא הרוויח, הוא יכול להרוויח המון, אבל לא נשאר כלום. הוא כל הזמן בחוסר. כל הזמן בהגשה של מצוקה ורעב. ומעידך יש מצב שאדם כל כך, כל כך מתקדם ומשתדרג, שאפילו נכנס קצת, יש בו ברכה. יש אדם שאף פעם לא סווה, כל מה שיכניס לא סווה, יש אדם אפילו מעט שיכניס סווה, בטוב לא מזה, ומתברך. לא משנה מה הכמות שאדם מכניס, משנה יש ברכה, אין ברכה. אם יש ברכה בכסף, אז מה שלא יהיה לא ייגמר. תוציא כל מה תוציא ותמיד יהיה פלוס. אם אין ברכה, עוד לא מתחיל החודש, כבר נמצא בגירעון. ולכן צריך לדאוג שיהיה ברכה. למה לא נשפך כלום מהתה? כי הכוס שלמה. אבל אם היה באפילו סדק אחד קטן, דקה או שעה, לא נשאר כלום. כדי שלא ישפך, את כלי מחזיק ברכה, צריך כלי שלם. ולכן חשוב שאדם יהיה נקי וטהור. כמה שאדם שומר את הפה שלו בניקיון, הרי זה רווח. אדם חורץ את הגורל שלו בפה שלו. ומזה באה המראה השחורה, שמתאחר דמיו.
על ידי זה אדם נכנס במראה שחורה, שזה השקר, שהשקר הוא שורש הריחוק ממנו יתברך, כמו שאמרו בגמרא הקדושה, שדובר שקרים לא ייקון לנגד עיניי, שאדם שמדבר שקר לא יכול לעמוד לפני השם, וכשבר ישראל יודע שהכל ממנו יתברך, אז כאן נכנס חלק של האמונה. זה גם קצת קשה לנו, אז אדם לא תולה את זה בחברים שלו, וגם לא בעין הרע, ולא בשום שטות. מה אותו למוח? חטאתי, עביתי, פשעתי. מה אני לא בסדר? קדוש ברוך הוא צדיק, ואתה צדיק על כל הבא עליי. ומתוך הדבר הזה, אדם נכנס לממד חדש. אז הוא תמיד בשמחה, בגלל שבידיים שלו יתברך. וממתוארי המראה השחורה, ניתבו הדמעות. מהפסולת של המראה השחורה, נוצרים דמעות. כי הדמעות שהאדם בוכה מצערו, אז תלוי. אם זה מצד שיש לו טרוניה, חס ושלום, וכעס על השם יתברך, משם יתבוא המראה השחורה. ואז משם אדם נופל לדיכאון ולמשבר, שקשה לצאת ממנו. אבל אם כל המוטו שלו זה אמונה, שהכל בהשגחה פרטית, וכל ממנו יתברך, והוא רק מתעורר כאן לתשובה שלמה, אז הוא הופך להיות חפצה של שמחה. הדמעות האלה הופכים להיות דמעות שמנקות, מתארות ומחפשות. בקבלה מבואר, שאם אדם הזיל דמעה בתפילה, טוב, בפרט מתוך תשובה שלמה, טוב שיקח הדמעות האלה וימרח על המצח. למה? כשאדם חוטא, נהיה רושם במצח. והדמעות שמנגב בהם המצח, מעביר את הרושם של העוונות. ואז המצח שלו מתחיל להבריק בכל מיני סימנים נקיים. כי משם בא מהחירות, שאדם רחוק ממנו יתברך, אז אם תחרים דמיו, משם בא השקר, אז משם נסתמים השערים לאדם. הוא יכול לעבוד בלי הפסקה, אחרים ירוויחו, הוא נשאר מחוץ לקופסה. ועד איזה שעובר עליו איזה משבר, הוא בוכה מתוך המשבר שלו. אז אם הוא חכם, מגיע לתשובה שלמה. אם הוא ממשיך להתלונן, הוא רק שוקע עמוק יותר. ועד איזה העיניים כהות, כשהבכייה עם חמת שר בתלונה עליו יתברך, עד איזה עיניו כהות. עכשיו ילביש את ההשגה שלו בפסוק. וזה בחינת הפסוק באיוב, הקוטפי מלוח, עלי שיח, מלוח, זה מבחינת דמעות. למה הדמעות זה מים מלוחים, שבא על ידי שיחה. אתה מדבר מה שלא צריך לדבר, כי דיבור יוצר מציאות. לכן אם אדם מדבר דברים בטלים, אז הוא מסיק לעצמו. אם מדבר דברי טעם, למשל בעבודה, לא יכול לשתוק, צריך לעבוד. חלק מהדיבור, הנחיות או עדכונים, זה דיבור. וגם בדיבור יש דיבור שלא צריך לומר. יש מילים לא יפות, לא כדאי אף פעם להוציא אותם מהפה. אומרת הגמרא, הוא מגיד לאדם מה שיחה, אפילו שיחה קלה בין איש לאשתו בחדר חדרים, ומגידים אותה. מזכירים לו זה, למה ככה ולמה ככה. והמצב הזה יוצר מציאות. אז או שאדם יוצר לעצמו מציאות מאוד מאוד יפה ומהירה, או מציאות לא טובה. כלל שאני קיבלתי מאבא, הוא ביורה מיכל לסרטי הגן עלינו, שככל שאדם נקי וטהור יותר, הדיבור שלו תמיד יהיה חיובי. גם המבט שלו לחיים יותר חיובי. שככל שאדם פחות אחוז בניקיון וטהרה פנימיים, אתה תמצא את האדם יותר ביקורתי ויותר נוטה לשלילה. ואני מעדיף לא להאריך בזה. דיברנו קצת שבוע שעבר ודי בזה. ומתוך הכעס והבכי שאדם בטרוניה כלפי מעלה נוצר הדמעות המלוכות, שזה דמעות שמסמות את העיניים. וזה בחינת אל תאמרו מים מים, שהוא עזר על שקר. כמו שסיים שנאמר דובר שקרים, הוא יקון נגד העיניי, העיניי די, כי השקר מזיק לעיניים. מים מים, בחינת שקר, בחינת דמעות שהם מים מלוכים, כי השוטה מים הרבה צימונו. אך השוטה מים מלוכים, לא די שאינו מרווה צימונו, אלא שמוסיף צימון על צימונו, שצריך לשתות מים אחרים לחבות צימונו. לכן נקרא השקר מים מים. כי הוא צריך תמיד לשתות מים, לשתות עוד ועוד. וזה נקרא מים האחורים. לכן מה שלא יהיה בעולם, אף פעם לא כדאי
לפתוח פה לרע. תמיד לדבר רק טוב. תמיד רק טוב. רק טוב. הדיבור הטוב יוצר מציאות חיובית. דובר שקרים לו מכל הנגד עיניי, כי השקר מזיק לעיניי. כשאדם בוכה מחמת צער, כפירות שנכנס בו, שאינו רוצה לקבל מה שקדוש ברוך נותן לו, זה מוצאים לו דמעות של כעס. הדמעות אלו, דוגמת מים מלוכים, ששותו אותם צורות מים, לרבות צימונו. כי מי שנכנס לבו זו קושייה אחריו יתברך, וזה מה שגורם לו לבכות, זה בא משקר. אז אמרו בזוהר חדש, לב כל דמעין עלין כממלכה. לא כל הדמעות עולים לפני השם יתברך. יש דמעות שהם עולים ומחוללים פלאות, ויש דמעות של רוגז, של כעס, דמעות של שקר, הם לא עולים לפני השם. מצד שני, יש דמעות שנובעות מתוך הכנעת הלב. והדמעות האלו יש להם כוח לנקות כל חטא ואהרון, כל רבב של פגע מהנפש. אז עוד פעם, תראי איזה דמעה, ומאיפה זה בא? גם יש מצב אחר, כמו שאמרנו בתחילת השיעור, שמראה בי שלפעמים יש אורות מעורבים, דמעה שהיא ביטוי של גילוי אור גדול מאוד, שאין כלים להכיל, ואז גם יכול לבוא לביטוי בדמעה של התרגשות. והשורש לכל זה אמונה בהשם. שאדם יאמין באמונה שלמה שכל מה שעובר עליו זה ממנו יתברך, והכל טוב. גם אם יש לו כמה קשיים, זה ברכה גדולה. זה ברכה גדולה וזה רפואה שלו. עצם זה, החשיבה החיובית, הדיבור החיובי, יצר לו מציאות חיובית. ויתבעו את השקר שהוא הרע, שהוא הטומאה, ומחמת הריחוק מאחד. כי מי שנכלל לגמרי באחדותו יתברך, ורק רוצה את אמיתת מציאותו יתברך, ואין לו שום רצון אחר, הוא נכנס באמת וטוב. כי הוא יתברך עצם האמת. כמו שכתוב, ואדוני אלוהים אמת, הוא אלוהים חיים, הוא מלך עולם. ועצם הטוב, כמו שכתוב טוב, אדוני לכל. כלומר, אדם יוצר את המציאות של הטוב סביבו. אם הוא נהיה מקור של טוב, ומעיין של טוב, ומבוע של טוב, ממילא, אם הוא בעולם העשייה, הוא יהפוך להיות מקור של פרנסה. שאלפים יוכלו להתפרנס דרכו, והוא ישפיע לכולם. וזו הזכות שלפעמים אדם הופך להיות צינור שפע. לא כל אדם זוכה להיות צינור שפע. אבל יש אדם שהוא דבק באמת, אדם דבק באמת, ומתוך שהוא דבק באמת והולך רק בדרך אמת, הופך להיות צינור שפע. הדיבור שלו תמיד חיובי. גם כשיש איזה קושי, השתבח שמו עדיף זה. הקדוש ברוך הוא צדיק יודע מה עושה. לפני איזה 30 שנה, אבא סיפר את הסיפור הבא. ואני הולך עם הסיפור הזה מאז. ונראה לי זה נוגע לכל אחד. היה בעיר אחת, שלושה סוחרים מאוד גדולים. הם היו סוחרים מאוד מאוד גדולים, מאוד מצליחים. הם לא עובדים הרבה. חודש בשנה. חודש בשנה, ליום ולילה. כמעט לא חיים. אבל 11 חודשים, אורחו ואורחו מהכל טוב. ומה עושים בחודש? שתבח שמו, יכול להספיק ל-70 שנה. היה להם יריד אחד גדול. היו כל השנה עובדים על היריד הזה. מגיעים ליריד הזה 200, 300, 400 אלף סוחרים. מעמיסים אוניות, אוניות, עשרות, מאות. 3,000, 5,000 מכולות. כל מה מביאים, מעיפים. הולכים מלאים, חוזרים ריקים. אבל ברוך הוא ברוך שמו, שפע גדול. היה לוקח להם שבוע, שבוע וחצי להעמיס את האונייה, צוותות, כמו יום ראשון, 8 בבוקר, צפירה נוסעים. אונייה כזו גדולה, יש עליה המון פועלים, עובדים, הרבה מאוד ידיים. 3 בעלי הבית. יום ראשון, 8 לשמונה, כדי להגיע ליריד בזמן, לעגון בזמן, לפרוק בזמן. הכל מתוכנן לפי התוכנית, אחר 30-40 שנה.
עשו שבת יפה, הכל בסדר. מילים נפרדים מהאישה וילדים, שבוע, שבועיים, חודש חוזרים. אבל פרנסה גדולה ומבורכת. צורך העניין א' וב' הגיעו לאונייה בזמן, ג' נתקע בפקק. ג' נתקע בפקק ומנסה מכאן ומכאן, כל מיני עקיפה מימין, משמאל, מפה, משם. חנת הרכב זה 400 מטר אפילו לפני שהוא לשתות הרכב ורס בבהלה לאונייה. זה היה כמו במטוס, ברגע שנסגר דלת, נסגר דלת. אולי ראש ממשלה יפתחו גם זה לא בטוח. סגרו, סגרו. הוא רץ, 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 תוך כדי שם איזה ברזל שבלט. ברגל נתקעה שם וישר עורק ראשי. נחתך לו. נפצע. אני אצא איזה שפריץ, איזה 10 מטר, בווו, של דם. איזה זרנוק. צחחורת, צחחורת, התעלף. התעלף, נתה מצפירה ראשונה, שנייה, שלישית, אני אהיה פליגה. ומאותו רגע, מחרף מגדף את מעץ ואת העירייה, ואת ראש העיר הטמבל הזה, ואת זה, והקבלן העקום הזה. כל מי שעמד בדרך, קיבל חירופים וגילופים שבגינו, הפסיד כל העסקאות הגדולות האלו, הרבה הרבה מיליונים שעושה בשנה. בינתיים הוא בא לבית חולים, הגיע שם, אמרו, זה בעיה, ניתוח, זה לא מספיק, זה פגע בעוד זה, עוד ניתוח, עוד ניתוח, 3-4 ניתוחים, להציל את הרגל, חיי אדם. ככה עבר עליו יום ראשון כולו, יום שני, וליל שלישי, שלישי בבוקר, התחיל להתאושש מה... סוללה של ניתוחים שהוא עבר, והצילו את החיים שלו. ברוך השם, חי, מנושם. אלא שהוא נתון במשבר עמוק, למה קרה כל ההפסד הגדול הנורא הזה. ואז אומרים לו, ראית מה יצא הבוקר בכתבה? כתבה? מה יצא? הנה אונייה של 3 סוחרים גדולים, ככה וככה יצא. נו, נו, נו. פתאום עבר איזה משבר בים. האונייה טבעה בים, כל מי ששם הלך, כל הסחורות הלכו. שום דבר, אחד מכל האונייה לא נמלט. מה? מה עם השותפים? נוחם עדן. מה עם הפועלים? נוחם עדן. מה עם הסחורה? נוחה עדן. פתאום התברך שמו של מלך מלכי המלכים, ברך את מעץ העקומים האלו. וגם את ראש העיר העקום, וגם את הקבלן העקום, סופר עקום, טורב עקום. מה התהפך כאן? הרי המקרה אותו מקרה. שואל הבא, רבי יורא, מה השתנה כאן? התפיסה שלו. הרי המציאות היא מתוקה ומרה כמו שהיא. איך אצלך היא מתיישבת? אתם מבינים שגלות וגאולה זה תלוי במידה מסוימת בתוכנו. אדם אופטימי, מה שלא יקרה בעולם, הוא תמיד ייקח את זה אופטימי. גם אם יש קושי, ובלתי נמנע שיש קושי, ויש הרבה צמתים עם קושי בחיים, אצל אדם קדוש, זה בא לידי ביטוי שהוא א' אופטימי לקושי, ב' הוא יודע ומאמין. כמו שהקדוש ברוך הוא נתן לנו חיים, והוא נותן מזונות, הוא גם נתן את הקושי, והקושי הזה זה סוג של הסתר. אם הסוחר הזה לא היה נתקע בפקק כמו החברים שלו, והיה מגיע בזמן, הוא לא היה נפצע, הוא לא עבר ניתוח, אבל היה הולך. והשם החליט שהוא צריך להישאר. יש קטרוג? אז הוא עבר את האיסורים של הניתוח, אבל הוא חי. שבוע 10 ימים הוא חוזר לתפקוד. אז לא קרה כלום. כסף הולך, כסף בא. אבל הוא קיבל חיים. אתם יודעים, כל הדרכים בחזקת סכנה. בפרט היום. כל יציאה לכביש זה בגדר סכנה, אתם יודעים? אתם חושבים סתם הרובד ישית אותו כל נסיעה של 72 צריך הגומל? מה, חסר משוגע עם הכביש? כמה בדואים יש לך בכביש? כל בדואים משוגע פלוס, הוא לא משוגע קטן עליו.
אתה רואה את הנהיגה שלהם, נהיגה בלי שום אחריות. אוי מה, בואי לאיזה כלי שם. אם יושב, במקרה טוב על פרייבט, אם על מסעית אתה רואה אותו משתול לזה, רק אלוקים ישמור, מי שומר מהם? מי מציל את האדם מכל מיני מרעין בישין? מי מציל את האדם? זכור לפני הרבה שנים, לילה אחד אבא נכנס הביתה בשלוש בבוקר, לבן, כמו העמוד הזה שאני רואה מולי. אבא, מה קרה? סיימתי שיעור בחיפה. עליתי לאוטו, נרדמתי. פתאום אני מוצא את עצמי מתחת טריילר. כן, מתחת טריילר. נג נרדם לו ופשע בשמירה שלו. אתם יודעים כמה כאלו פשעו בו? ככה, מוצא את עצמי מתחת טריילר. חי, בריא ושלם. שוק, תפס מונית, הגיע הביתה. אתה יודע כמה סכן הזה? מי שומר על האדם? מי שרגיל להתלונן, הוא תמיד יתלונן. מי שרגיל לקנטר, הוא תמיד יקנטר. זאת ועוד. אבא הרב עליו השלום שיטתו בספר התניה, בבית צור ירום. מי שדרכו תמיד יתלונן, זה רק מי שנשמתו מערב רב. אם היית רואה את כל התמונה, היית מדבר אחרת. כשאתה תראה חצי תמונה, אתה תגיד, מה זה פה? זה תורה וזה שכרה? יש לנו הרבה שאלות. וכשאתה תראה את כל הפולמוס שנעשה על אדם, בפעי הטעויות, ועל מה, ולמה, ומחירים, מכל פרט, ותראה פתאום מה הוא עבר, ועל מה, ולמה, וכמה, תגיד, וואו, מה רבו, מה עשה השם? כל תורת הגלגולים עומדת על זה. אם היה שבת משפטים, הייתי עכשיו, יכולתי לסכם עוד שלוש שעות כאן. כל תורת הגלגול עומדת על זה. אבל איוב אמר, אדם קצר ימים, שבע רוגז, הוא קצר בראייה שלו, לא רואה כלום. גם מפה לקיר הוא לא רואה. יש משל מפורסם של הרמח"ל גן המבוכה. יש מבוך מאוד מסובך. מאוד מאוד גדול. יש בו 100 דרכים, תקשיבו טוב. יש בו מבוך הזה 100 דרכים. דרך אחת מהמאה מובילה לארמון. 99 מילים, אריות, חיות, נמרים, דובים, זאבים. כל מה שאתה לא מצפה יש שם. אבל מבוך מסובך, תסבוכת של החיים. בו מי שהגיע לארמון מקבל 100 מיליון דולר מזומן. משתלם? אולי כן. השאלה איך נעבור את המבוך. עם 99 מילים כל העריות וחיות טרופות וגערת השם. עולים שתיים. אחד בהליקופטר למעלה, הוא עם אוזניים השני, פני ימינה, סתובב שמאלה, תפרח, תחזור אחורה, ישר. ישר, ימינה, ימינה, ישר, ישר, אל תסתובב, אל תסתובב, לא, ישר, ישר, שמאלה, שמאלה, ימינה, ימינה, עוד פעם ימינה, תחזור אחורה 300 מטר, חזור השמאל, אל תתבלבל, כל בסדר, תמשיך, תמשיך, לא, צא, תחזור, מכוון אותו מלמעלה. יום, ימיים שלוש, הגיע לארמון. למי מגיע 100 מיליון דולר? לטייס לא הולך, אתם יודעים מה הכי פשוט, נגיד להם חצי חצי. העולם הזה זה גם מבוכה. מי שלא עובד איתו נכון, בהכרח שהוא מסתבך. התורה הקדושה מלמדת לנו דרך ישרה. פני ימינה, פני שמאלה, שתוק. קבל בשמחה. עובר איזה קושי. זה שאתה מקבל אותו בשמחה, מזה עצמו יתבטלו מעליך 100 גזרות. אתה יודע את זה. אתם יודעים כמה קטרוגים יש בכל יום על העולם ועל האדם, כל מיני מצבים. למה חסר על מה? מה חסר? אבונות שאדם, אבונות כל מיני עניינים. מי מציל אותו מזה? קבל בשתיקה באהבה. אדם קדוש, הסמל שלו, זה לא שמגלגל את העיניים, עושים משהו מחשב. אדם קדוש, שמקבל בהכנה כל הבעליו, אף פעם לא תשמע אותו מתלונן.
אני בחיים לא זוכר את אבא שלי שהתלונן. לכאורה היו לו הרבה סיבות להתלונן. תמיד שמעתי אותו מדבר רק טוב. או שותק או מדבר טוב. אם לא דיבר הוא שתק. גם הוא ידע למה הוא שתק. וזה מפתח של חיים. שפת האמת תיקון לעד. אז בוא נגמור את העניין. והתאהבות השקר שהוא הרע, שהוא הטומאה, מחמת הריחוק מאחד. כי מי שנכלל לגמרי באחדותו יתברך ורק רוצה את עמידת מציאותו ואין לו שום רצון אחר, הוא נאחז באמת וטוב, כי הוא יתברך עצם האמת, כמו שכתוב באדוני, אלוהים אמת, הוא אלוהים חיים ומלך עולם, בעצם הטוב, כמו שכתוב טוב, אדוני לכל, ולהפך, מי שרחוק מאמת, אצלו מתהווה השקר, שהוא הרע והטומאה. כי הרע הוא נגדיות, למשל, כל משהו נגד רצונו של האדם הוא רע. כי כשאדם רוצה משהו הוא לא מקבל את זה, ואדרבה זה הולך נגד רצונו, זה נקרא רע. כי הוא מרגיש שאין רוצים אותו, כי לא רוצים לתת לו. אז גם פה אתה מוצא כל מיני ביטויים. שמי שבאמת מאמין באמונה שלמה, זה לא יצא אף פעם מהפה ביטויים האלו. ומי שרחוק מהשם, אז תשמע כל מיני ביטויים. וזה הרע והטומאה, מראה שהתרחק מאחדותו יתברך, כי באחד אין שייך נגדיות אלא כולו טוב. כי מי שנכלל לגמרי בעצם עצמיותו לא יתברך, שם אין רע כלל. לכן אין שייך נגדיות, כי הוא מקבל בעבד כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה עמו, וסס בשמח, כפי הנהגה שמנהיגים עמו. כי הכל מכוון ממנו יתברך. יום קל, יום מבורך, יום יותר, יום פחות. כל מכוון גדול ממנו יתברך, שכל מעשיו של אדם קודש מביא את האדם למדרגה עליונה מאוד. כשאדם מתרחק מכל רבב של שקר, זה גורם לו להיות איש אלוקים קדוש. לכן נאמר עליו תגזור אור ויקום לך, ועל דרכך נגע אור שהוא גוזר גזירה והקדוש ברוך הוא מקיים. למה? בגלל האמת. מצד שני שאדם לא זהיר במידת האמת, אז קורה הרבה תקלות. להבדיל דרך משל, מה קורה לאדם שהוא לא נוהג בקדושה? איך קוראים לו בזוהר? משקר בעוד קיים הקדישה. כי האמת היא יסוד הבניין. וקוזבי, שקר, כזב, בת נשיא מדיין, כחבי מרן אחידה. וזה נקודה נפלאה בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. וזה שאמרו חכמנו, בגמר פסחים דפנון, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, הוא שמו אחד, הגמרא של אתו העידנה עליו הוא אחד הוא. מה עכשיו הוא לא אחד? אמר רבי אחא בר חנינא, לא כעולם הזה העולם הבא. העולם הזה על בשורות רעות, אומר ברוך הטוב והמיטיב. על בשורות רעות אומר ברוך דיין האמת. לעולם הבא כולו הטוב והמיטיב. אם היינו מבינים כמה חסד השם עושה איתנו, בכל פעולה ותנועה וכמה טוב, וטוב אמיתי, גם הרגעים הכי קשים, אדם היה מרחל עם הטוב האמיתי. אז אני זוכר שאבא נפטר, היה מאוד קשה להכיל את זה. אז היה צריך להגיע ארון שלו מבית החולים לטהרה, ואז לפני שהתחיל מסע של הלוויה. אז ניגש אליי הקצין של מחוז דרום, של המשטרה, ואנחנו מפחדים מהמולה, אז אולי רבע מיליון בני אדם. היה עומס גדול. הוא אומר, תראה, יש ככה וככה התראות. אמרתי לו, אל תפחד. אמר לי, מזל, אל תפחד. שלא, אם אנחנו אנשים. אמרתי לו, הציבור של אבא זה ציבור אחר. זה ציבור שקדמה יראתו לחוכמתו. אמר לי, מה אתה מתכוון? אמרתי לו, תעמוד בצד ותראה. אמר לי, מה אתה הולך לעשות, תגיד לי. אמרתי, אני פותח את השער, שער חשמלי. אמר לי, לא, זה מסוכן. אמרתי לו, לך זה מסוכן, לי זה לא מסוכן. עכשיו תראה, פתחתי את השער, סימנתי להם לעמוד, נותרו 10,000 עומדים, ואמרתי להם הדרשה הזאת. אמרתי להם שעכשיו בחושך ובגלות יש מצב של צער אדם ורחדי אין האמת, יש מצב של שמחה טוב ואמיתיב. אבל תכף מירה בימינו שיבוא משיח צדקנו, נראה שהכל טוב,
אז על הכל דבר אחד טוב אמיתי, כי נראה את הטוב שבכל דבר. אמרתי להם, תראו, עד עכשיו בשביל להגיע לאבא הרב עליו השלום, אני צריך לקום ב-12 ו-1 בלילה ולטבול במקווה ולנסוע עד נתיבות ולהגיע ב-4 ו-5 בבוקר נתיבות ולהתפעט או שחרית ולשמוע שיעור וב-7, 8 ו-9 להגיע אליו. אני דורש ממך עבודה שזה לילה הכנה ואולי גם יום לפני. ועכשיו בכל מקום בעולם תגיד הרב יואב, הוא שומע אותך. עד היום, עשרות אלפים מעידים, איפה שהם בעולם, שמדברים איתו. אתה חושב שהוא לא שומע? תוך כדי הם רואים ניסים, אז מה, הוא שומע או לא שומע? בכל מיני סיטואציות. מי שקשור, הוא קשור. מי שקשור בצדיק, הוא לא צריך, הוא קשור. לאמת יש צבע אחד. אם אני אומר, למשל, הגג שם הזה לבן, זה אמת. לא אמת, ירוק, צהוב, ברונזה, חום, שחור. לא אמת, יש אינסף צבעים. כל הקשת של טמבור פלוס. לאמת יש רק צבע אחד. כשאדם דבק באמת, זה עצמו מוסיף לו חיים. זה עצמו מעריך את ימיו. כי אמת הוא אחד. הוא אחד. למשל, שומרים על כלי כסף, שומרים עליו שהוא כלי כסף, הוא האמת. שומרים עליו שהוא כלי זהב, הוא שקר. כל זה לשונו של רבי נחמן, אני לא מוסיף כאן. אבל כשאומרים עליו שהוא כלי זהב, הוא שקר, נמצא שהאמת הוא אחד. כי אי אפשר לומר אמת, רק שהוא כלי כסף ולא יותר. אבל השקר הוא הרבה. אי אפשר לומר שהוא כלי זהב, כלי נחושת, ושאר שמות, נמצא שהשקר הוא בחינת ביקשו חשבונות רבים. לכן השקרן צריך הרבה תפילה לזיכרון. צריך כל הזמן לתאם את העמדות בינו לבין עצמו. יש דבר אמת, הוא לא פשוט מאוד, הוא לא מסתבך. ישן וקם באותה תנוחה וכל בסדר. ושזה לעתיד לבוא יתבטל הרע ויתבטל ההתנגדות ויתבטל הדמעות. כמו שכתוב, להיראו ולהשחיתו בכל הרקות שקים עלי הארץ דעת אדוני, כמיים לים מכסים. היינו ביטול הרע. וכתיב, וגר זאב עם כבש. זאב עם כבש, זה שתי הפכים. נמר עם גדי ירבץ. פרה ודוב תראינה יחדיו. פרה, דוב ייתן המכה. לא, אל תפחד. הרע יתבטל מהעולם. ברגע שיתבטל הרע, אין שום בעיה. כל ההפכים יהיו ממוזגים למקום אחד. מחה אדוני לא מדמעה מעל כל פנים. היינו ביטול הדמעות שהן בחינת שקר, כי אז יהיה אדוני אחד ושמו אחד שהוא כולו טוב, כולו אמת, ועל כן העתיד לבוא יתבטל התומה, כמו שכתוב לתורה התומה, האוויר מן הארץ, כי אז יהיה כולו אחד, כמו שכתוב מיתן תאור מתאמה לא אחד, שיקר חיזת התארה והתומה, הוא מבחינת התרקות מאחד. ולכן, מי זה אחד? הקדוש ברוך הוא. הוא חותם אמת. וחתם את העולם באמת, נכון? ברא אלוהים לעשות. ברא, סופי תיבות א', אלוהים מהם, לעשות אף אמת. חתם את העולם במידת האמת. חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת, ומי שאוחז באמת, הוא אחוז בו יתברך. מפה למדנו היום עניינים רבים. אז בואו נסכם מה למדנו. למדנו קודם כל מאיפה שורש השקר, מהמרה שחורה. הסברנו קודם כל מה זה ארבע מרות, מה התפקיד שלהם, שיש פן חיובי ושלילי, וכל המידות הטובות והרעות מושרשים במרות. ושאדם זוכה לשמור על הוויסות שלהם, ויסות של החושים, הוא מצליח מאוד. אבל שיש חלילה עכירות הדמים, זה גורם לשקר, או שקר או אחרות הדמים, שתיהם גורמים שהמראה השחורה גוברת, ואז אדם מסתבך במקומות לא טובים. זה ההבדל בין אדם שהוא נקי יותר וטהור, אז הוא אופטימי בכל דבר, ואדם שהוא קצת יותר פגום, אז הוא יכול יותר פסימי. בשבוע שעבר בליקוטי מרנון שלמדנו, אדם שיותר פגם ופחות תיקן, תראה שהוא יותר מריר. ומי שיותר טהור מבפנים, יותר שמח מבפנים, מקבל הבעליו בשמחה. בעיקר העבודה של האדם
זה זהירות ואחיזה במידת האמת. ושאדם נקי וטהור ודבק באמת, הוא זוכה לזה לארוכות ימים ושנים, והנפש שלו מזדככת. זיכוך הנפש, לפעול הערה גדולה בקרבה. ואז דיברנו גם על עניין המאכלות, שאדם נזהר בקדושת המאכלות, היינו א' כשרות המזון, אופן האכילה בדרך ארץ וברכות הנהנין בכוונה, גורם להפריד את הרע שבמאכל שלא נדבק באדם. זה גורם שאדם נהיה זך. אגב, זה גורם שהמזון מתברך במעב. וזה גם גורם שהפרנסה מתברכת. מידך שאדם תפוס בשקר במקומות קשים, אז זה גורם, חז ושלום, לסלק הברכה ולסלק האמת ולסלק השפע. לכן הביא רבי נחמן שכל שקר דוחה מהפרנסות. יכול להיות בכמות ויכול להיות באיכות. לפעמים אדם מרוויח הרבה כסף אבל לא נשאר כלום. לפעמים מרוויח מעט ומתקיים המון זמן, כי יש בו ברכה. כשיש לאדם ברכה, כל הצורך שלו יוציא ויש ברכה בהכל. הוא ישלם גם משכנתה וגם שכר הלימוד של הילדים וגם כל מיני הוצאות וירבו שמחות ומתנה פה ומתנה שם וככה וככה וככה, ותמיד יהיה ברכה ויש מאיפה להוציא. אבא היה אומר, הוצאות פי שלוש מהכנסות, ותמיד יש ברכה מאיפה לקחת. זה ברכה גדולה, זה לא מובן מאליו. יש אדם שכל מה שהתגלגל, תמיד הוא בחוסר. רוב העשירים, רוב ככל, הם חיים בחוסר. לצד כמות הכסף שיש להם, כמות החוסר שיש להם. הם אף פעם לא סביבים, גם בדרך כלל גם מראי נפש, מאוד. גסי רוח, שתלתנים ופגומים, בדרך כלל. יש ניסים, אבל בדרך, יש יוצא מן הכלל. אבל בדרך כלל, אנשים מאוד לחוצים. אינטרסנטים מאוד וגסי רוח. הם לא אשמים, אבל זה המקום שלהם. בדרך כלל מראה נפש מאוד, מאוד מאוד איקונים. מאוד מאוד איקונים. ישבתי נראה לי עם כל הרמות של העשירים. עם כל הרמות ישבתי, ועוד לא ראיתי עשיר שמח. עוד לא ראיתי את העשיר השמח, אני אשמח לפגוש אותו עד רבה, אלוהי. אבל כנראה שכסף לא בהכרח מי שיגרום לזה. אבל אדם שדבק באמת, קדוש ברוך הוא מנת חלקו וגורלו. קדוש ברוך הוא פותח לו השערים, קדוש ברוך הוא מאיר דרכו, מיישר נתיבו. פתאום בינו לבין הבית הכל מסתדר, עם הילדים מסתדר, הכל על דרך המלך. זה לא מובן מאליו הדברים האלו. הדברים האלו בכלל לא מובנים מעליהם, בכלל לא. בכלל לא מובנים מעליהם. זה דברים שגורמים לאדם למעלות עצומות מאוד. ואדם שהוא דבק באמת, זוכה לאריכות ימים. מאריך ימים ושנים. אז יצא לנו היום שזה לא רק עניין של אמת ושקר, זה גם מעבר לזה. זה גם שיטה של חיים. דרך של חיים, של נקיות. וזה גם קשור לשובבים. כי כל עניין של הקדושה של האדם, זה נקרא אמת. והפגם הוא נקרא בזוהר שקר. מן דמשקר בעוד קיים הקדישה. ואחד מהעבודות המרכזיות של השובבים זה מידת האמת. בשבוע שעבר הסברנו שכל הקו האמצעי בקבלה הולך ביחד. ברית הדעת, ברית הלשון וברית המאור. שלושת הבריתות האלו מאוחדות תמיד. לכן שתראה אדם שמשקר בהכרח, שהשקר מושרש בכל הקו, למעלה ולמטה ובאמצע. הפה מגלה על המיקום של האדם. פתח דבריך יאיר, אדם קדוש, הדיבור שלו מאיר. ושאדם ההפך בקדושה, גם תמיד הוא יגע בשלילי. וככל שאדם יהיה נקי וטהור יותר, הוא יתעסק עם החיובי. וגם המבט שלו לחיים יהיה חיובי. ובדרך כלל נוטים מהשמיים, לזמן לאדם אנשים כמוהו. אחרי שאדם ירגיל לדבר רק טוב ורק חיובי, יזמנו לו רעים כמותו. אנשים טובים וחיובים ונאמנים וישרים והגונים והגונים מאוד. גם הערה שעברת לו בטעות כפול, להגיד לך, אדוני, אמרת לי פעמיים. עשית ככה, טעית. יש אנשים, אמרת כפול, להגיד לך מתנה מהשמיים וזהו. איך תרדוף אחריו, לא? מישהו ישר, ישר. יש בירושלמי, רבי שמעון בן שטח. התלמידים חיפשו איזה חמור לקנות לו.
ועשו איזו עסקה, מעשו עסקה טובה. שילמו מה שילמו, שיהיה לרב יותר מהר להגיע. יכול להגיע אליהם יותר ילמדו. והגיעו לבית של הרב, התלהבו. היה לה איזה מחסן, איזה, כמו אותה נסתר. היה שם, מצאו שם מרגלית יקרה. כבר הלך הסוחר, לא מוצאים לי מי זה, מה זה. אז הם אמרו, השתבח שמו עכשיו גם לא רק חמור, גם מצאנו מרגלית, עוד נגיד מיליון דולר, יש גם פרנסה טובה. עכשיו לא צריך טובות של אף אחד. אמרו לרב, תראה, השתבח שמו לעד, קנינו חמור, מצאנו מרגלית. אמר להם, לא. אמרו לו, דין האחי, לא. מה הלכו בדרך טובים? השיגו את הגוי הזה, אמרו לו, קנינו חמור, לא מרגלית. מרגלית לא שלנו. היה הגוי הזה צועק בכל העולם. אין כמו אלוהים של שמעון בן שטח. ברוך אלוהים של שמעון בן שטח. זה לא הלכה. עשה לפנים משורת הדין. אבל קידש עם שמיים. אז לכאורה הפסיד מרגלית. אבל הוא רוויח שם טוב. שם טוב הזה יגרום לאדם להרוויח אלף אלפי אלפים יותר. וזה נקרא אמת ושקר. זה מפתח של קדושה. גם בלימוד תורה, אמרו בגמרא, זכה נעשית לו סם חיים. לא זכה, סם המוות. יש מי שהתורה שלו תורת חיים, יש מי שהתורה שלו תורה של מוות. לכאורה זאת התורה, לא? שתיהם למדו דף גמרא בבא קמא. זה אחד מהגמרא שלו קיבל 100 תשובות לעבודת השם. וזה אחד רק יצבן את כל העולם. שהצינור נקי, הכל נקי. תעלה נקייה, הכל נקי. העבודה שלנו להיות תמיד נקיים וטהורים. זה כן מה שמנעשות רצונו כרצונו. ולדבוק בדרך האמת, אמן כן יהי רצון.